תורה דלת היום. עוד דלת? למה דלת? אתה יודע, אני מחזר. יהודה, הרגע שלו. וידוע דברים. זה תמיד חכם. נכון? תוקרובתה על המלכה דה מלכה, יהודה עם... יוסף. יוסף, כל העניינים שם. לא, אני עוד בחנוכה. זה הכי טוב. יהי רצון מפניך, אדוני. אלוהינו ואלוהי אבותינו שתאיר עיני במאור תורתך והצילני מכל מכשול וטעות, הם בדיני איסור והיתר, הם בדיני ממונות, הם מוראים בלימוד. גל עיני והביט הנפלאות מתורתך. ומה ששגיתי כבר, עמידני אל האמת, ואל תוצל מפי דבר אמת עד מאוד, כי אדוני ייתן חוכמה מפי דעת ותבונה, ולא יקשל בדבר הלכה וישמחו בי חבריי, ולא יקשלו חבריי, ואשמח בהם. את חושבים שחנוכה כבר נגמר. באמת אומר, בלכות תודה, רב נתן אומר שחנוכה זה שמונה ימים, זה שמונה ימים אל תודות יעקב יוסף. שהשמונה נרות זה שבעה נרות של יעקב אבינו, כי יעקב אבינו, יעקב בגימטריה, 182. כן, כמנן שבע הוויות. שבע הוויות. 182, כנגד שבע הוויות, 726. ויוסף, אם אמרתי, יש שש הוויות. 150 זה שש הוויות. ויחד 13 הוויות. ביחד עם יצחק? יעקב ויוסף ביחד 13 הוויות, כנראה 13 תיקוני דקנה. נכון. והיה בית יעקב אש ובית יוסף לאהבה. אז הנר של חנוכה, כך אומר בלכות תודה אהבה. זה שבעה ימים ראשונים זה להדליק את האור של יעקב. והיה בית יעקב אש ובית יוסף לאהבה. אז שבעה ימים ראשונים מדליקים את האור של יעקב, שבע הוויות של יעקב. ובית יוסף לאהבה, ביום השני מדליקים את האור של יוסף. נדליק את האור של יוסף, נדליק כזה אור שאי אפשר, אין יותר נרות. להכניס אותו בפנים. אבל באמת זה צריך להמשיך עד 13. היה צריך להמשיך עד 13, רק שזהו. כבר אין נר בשביל זה. אז אנחנו עדיין בתוך ה-13. עדיין לא נגמרו ה-13. הנר של חנוכה הולך וגודל. רק אין לנו נרות, אנחנו כבר שוכחים, אבל חנוכה זה נצח. ננצח את אויבינו, ננצח על מלאכת בית השם. הוא אומר כאן, בהלכות ברכת הריח, ברכת הפירות, לפי תורה נוני, על הכנעת הרע עין, נקרא הכנעת הרע עין על ידי אמת. שם בתורה נוני, רבנו שם מבאר את מאמר רבא שאול, קובר מתים הייתי. אבא שאול היה קובר מתים, הוא למד הרבה תורה מהמתים, בנון דלת. קובר מתים הייתי. פעם אחת נפתחה מערה מתחתיי. יום אחד הולך בבית הקברות, נפתחה לו מערה מתחתיו. היה שם, היו שם בית קברות ישן. והיה איזה מערה שהוא לא ידע ממנה, בום. נפתחה לו המערה, ועמדתי בגלגל עניר של מת, הוא נפל בתוך העין של מת עד חותמי. הוא טבע בתוך העין עד אף. וכשחזרתי לאחוריי, אז הוא טיפס החוצה. ושהוא יצא החוצה, התחיל לשאול, מה זה המערה הזאת? איזה מין עין זאת? מי זה המת הזה? אמרו לו, עינו של אבשלום הייתה. זה העין של אבשלום. שהוא יהיה בדיוק את השיבה... כזה גדולה. את השיבה... שיבה מדורי גנום, עין רעה הייתה לו. כזו עין רעה הייתה לו. כן. כי הוא מרד באבא שלו, רצה את המלכות של אבא שלו. זה עין רעה מאוד. אז מסביר רבינו כאן, שקובר מתים, הייתי ומתים, הוא אומר, זה הרע עין. הרע עין, כתוב ברמב״ם שבכל בתי קברות, רוב המתים שקבורים שם, 99% מהמתים מתו מרע עין. מעין הרע, כן, אותו דבר. רע עין זה ביטוי כולל יותר מעין הרע. רע עין, כל הרע שבעולם נקרא רע עין. רע עין עצמו, אם עצור רע עין כמונה? אז מזה הם מתים. מזה שהם מסתכלים אחד על השני בעין רע. כל אחד רואה את הפגם בשני, את הפסול בשני. היה מעשה פעם אצל הבעל שם טוב. בראש השנה, בתפילת 18, תפילת המידה של ראש השנה, אחד החסידים ראה את חבר שלו שהוא מוציא קופסת טבק מהכיס, להריח. והוא רצה להריח טבק באמצע התפילה, ונפלה לו הזה, הקופסה. נפלה לו הקופסה של הטבק, אז הוא התכופף והרים אותה. בתוך תפילת המידה של ראש השנה, התכופף להרים אותה ולקח טבק והריח.
התלמיד השני ראה את זה ומתפלא מאוד, מה אין לו מה לעשות? 18, עושה תפילת עמידה, ראש השנה, אין לו מה לעשות? הוא לא יכול להתגבר, הוא לא יכול לעצור את עצמו? וזהו, מה הוא יכול לעשות? זה חבר שלו, מה הוא יכול לעשות? המשיך הלאה בתפילה שלו בעבודה שלו, וזה שכח מזה. בשמחת תורה, הסתלקו לו המוחין. באמצע הריקודים והשמחה, של השמחת תורה, הסתלקו לו אותו תלמיד המוחין. לא היה לו שום חיבור לריקודים, לשמחה, הרגיש כזה תלוש לגמרי. יצא החוץ לתאר קצת, להתברר קצת, אולי יחזור לו המוחין. ושהוא הולך ככה בחוץ, באוויר, שמחת תורה כבר קר בחוץ לארץ. הוא התחיל לחשוב, טוב נזכר בתלמיד הזה, שבחבר שלו שירים את הקופסה של הטבק בתפילה של ראש השנה. אז הוא התחיל לחשוב ככה, רוחין דקתנות, מה זה שהקדוש ברוך הוא עשה שהמציאו את הטבק? בדיוק אז הביאו את הטבק, לא המציאו אותו, הביאו אותו מאמריקה. מה זה הדבר הזה שעד עכשיו לא היה ועכשיו פתאום נהיה עניין של טבק בעולם? ואז הוא חשב ככה, ערער בזה, ועלה על דעתו שעד עכשיו היה כל תיקון הנשמות על ידי אכילה. שהנשמות הם מתגלגלים במאכלים, ועל ידי אכילה היו מעלים אותם. ועכשיו זה נשמות כאלה עדינות, כאלה דקות, שנפלו לנפלות מקומות כאלה קשים, שאי אפשר לתקן אותם באכילה, רק בריח. רק אז הם מריחים את הטבק, לא הם משנים אותו עוד. ואז הוא חשב, אולי זה באמת מה שקרה שם, אולי החבר שלו עוסק בתיקון נשמות כאלה רחוקות כאלה, שבשביל זה היה צריך את הטבק, כדי להעלות אותם הנשמות, ואחרי שנפלה לו הקופסה עד רבה, זה מראה כמה עמוק הוא יורד, לאיזה ירידה הוא יורד, עד הרצפה הוא יורד, בשביל להעלות את הנשמות האלה, ואולי זה מה שהוא עשה, לכן הוא הריח את הטבק בתפילה. ואז חזרו למוחין, וחזר לריקודים, וניגש אליו הבעל שם טוב אחרי זה, ואמר לו, תדע לך שאתה חשבת ככה לחבר שלך, נגזר עליו מיטה. מה הוא מתכופף לרגופסה? באמצע תפילת עמידה של ראש השנה. אז גם בשמיים, הקטרוג הזה התעורר. מזה שהחבר הסתכל עליו בעין רעה, התעורר עליו קטרוג בשמיים. ובשמיים לא גם כן לא ידעו תשובה על זה, ופסקו עליו מיטה. אז הבעל שם טוב, לקחתי לך את המוחין, הוא אמר, לקחתי לך את המוחין, שתמצא לו קו זכות, תתמתק עליו הדין, ואז באמת הכל חזר למקומו. אז רואים שמחשבה שלנו על החבר, יכול לגזור עליו מיטה. אדם לא מרגיש בכלל, אני חושב לחבר שלו, מה זה עושה, כלום הוא עשה ככה, והוא ממשיך ללכת, בינתיים הרגת את החבר שלך. כן, כן, ולהפך, הכוח של הרע עין. אז אבא שלו אומר, קובר מתים הייתי, תשתדל תמיד לתקן את הרע עין, כדי שלא יוכל לפגוע, להרוג את העולם. קובר מתים, פעם אחת נפתחה מערה מתחתיי. מה זה מערה, אומר רבנו? אני מבחינת דבקות. כמער איש ולויות, מער זה דבקות. מתחתיי, אנו מבחינת אמת. האמת נקראת למטה. אמת מארץ שצמח, האמת צמחת מן הארץ. כי טוב עין הוא יבורך. טוב עין הוא יבורך. אז הברכות הן מבחינת אמת. המתברך בארץ, התברך באלוקי אמן. וזה שם הרבי שאול, שידי האמת שלו נפתחה לו דבקות, ועמדתי בגלגל עינו של מת. עד חותמי. היינו, הוא אומר, מחמת הדבקות, כיוון שהוא זכה לכזו דבקות בתפילה, שלא היה לו כזה אמת בתפילה, שהאמת בתפילה זה שאדם יודע מי הוא באמת, הוא לא מרגיש שהוא משהו, הוא לא חושב את עצמו יותר ממישהו, והוא עומד לפני השם באמת כדל וקרש, אז שיש לו אמת חזקה, ברור לו באמת באמת שהוא עומד לפני השם כדל וקרש, אז נכנס לו דבקות, נכנס לו דבקות, יכול עכשיו להיכנס בבירור חזק מאוד. אז הוא אומר, מחמת הדבקות, עמדתי עצמי בסכנה, לכנוס בגלגל עינו של מת, היינו ברע עין. שעד שהוא צריכתי להשתמש בנת משיח כדי להכניע את הרע עין, זה רע עין קשה מאוד, יש כמה צורות לתקן את המשיח, יש כמה צורות של רע עין, לתקן את הרע עין, יש כמה צורות של רע עין וכמה בחינות שבהם מתקנים, כי הרע עין של התנשאות, של כבוד ומלוכה, הרע עין הזה מתקנים על ידי כוח של משיח, זה שורש המלכות. אז הוא הכניס את עצמו לרע עין כזה של התנשאות, שהיה צריך להשתמש בכוח של משיח של לתקן את זה, וזהו עד חותמי, שמונת הרוח הפנו, משיח השם, כלומר היה צריך להגיע עד לבחינה של משיח, זה כוחות אדירים שהיה צריך לאסוף בעצמו, בשביל להיכנס לתקן את הרע עין הזה. וכשחזרתי לאחוריי, בסוף התפילה, שהוא הלך לאחורה, ואמרו לי, אינו של אבשלום הייתה, היינו שאבשלום נפל מנת הרע עין הזה. אז הרע עין הזה, הרע עין גדול, קשה מאוד, שהיה, לזה נפל אבשלום, כשהוא מרד באבא שלו. וזהו כשחזרתי לאחוריי, היינו אחר התיקון, שחזרתי מנת משיח למקומו, לבחינת אחוריי, כי שם המקום של מלך המשיח, בקשר של תפילין, אז אמרו לי, אינו של אבשלום הייתה, וזה, הוא אומר, כן, אמרו לו, שאינו של אבשלום הייתה עד שחזר לאחוריו, לא גילו לו את זה כל הדרך, כל הזמן, לאן הוא מכניס את עצמו, כאילו היה יודע מקודם מזה, אם היה יודע לאיזה רע עין הוא נכנס, אפשר לא היה מסכן עצמו כל כך, להיכנס ברע עין כזה, כי הוא סכנה גדולה. הצדיק שעוסק בתיקונים, הוא בסכנה ליפול בתוך אותו קלקול שהוא עוסק לתקן אותו. אם אין לו כוח לעמוד כנגד זה, אז הקלקול מתגבר עליו גם כן.
והוא הצליח לתקן את זה, אבל אם הייתי יודע מראש לאיזה סכנה אני נכנס, לא יודע אם הייתי נכנס. בכל אופן רואים שכל התיקון היה מחמת האמת שלו. על ידי האמת שלו זה יכל לדבקות, מכוח הדבקות הוא יכל באמת להיכנס לתקן את הרע עין. אז כל זה הקדמה למה שאומר פה רבי נתן. ועיקר הכנעת הרע עין על ידי אמת. כמובן בתורה על מאמר אבא שאול. פעם אחת נפתחה מהרה מתחתי שפירה שם, שמגודל האמת נפתחה לו דבקות עד שעמד בגבר עין גדול מאוד, רחמנה ליצלן, שאי אפשר להינצל ממנו כי מדי מבחינת משיח, חיין שם. כי אמת נת טוב עין הוא יבורך, חיין שם. נמצא שעדי אמת, שהוא בחינת טוב עין, כי אם אדם, האמת היא זה שאדם ידע את המדרגה שלו, ידע את המקום שלו, אז אם אדם יודע מי הוא, אין, הוא לא מסתכל ברע עין על אחרים. הוא מוכן לקבל כל חולשה של כל אחד, ומוכן להבין אותם, והוא יודע את עצמו, יודע מי הוא, אז מה עכשיו להקפיד על השני? כמו שהוא סולח לעצמו, אז הוא סולח לאחרים. אז כיוון שאבא שלו היה במצב, במידת אמת גבוהה כל כך, חזקה כל כך, עמוקה כל כך, אז היה לו טוב עין כזה, שהוא חגר מותנו להילחם כנגד הרע עין. כי מי שמסתכל על האמת לאמיתו נתבטל הרע עין לגמרי. הוא אומר באמת, זה הצעה היחידה. אם אדם רוצה לזכות לעין טובה, אז רק על ידי שהוא יכיר את עצמו באמת, אז הוא יכול לזכות לזה. כי הרע עין הוא כנגד הסתרא דקדושה, והוא נצחן גדול. הוא נצחן גדול ורוצה בכל פעם לנצח סתרא דקדושה חס ושלום. זה מלחמה אדירה. הוא כל העבודה שלו, כל ההשתדלות שלו לנצח את הצד של הקדושה. הוא באמת כל מי שאינו רע, ורוצה לנצח שום אחד מישראל למונעו בתחבולותיו מאיזה דבר שבקדושה, איך שיהיה, אפילו אם הוא יצליח לעצור אותו ולמנוע אותו, אין זה נקרא בשם ניצחון כלל, זה לא נקרא שהוא ניצח אותו. כי הניצחון שאינו בשביל האמת לאמיתו, כאשר השם ברוך יודע האמת, אין נקרא בשם ניצחון כלל. הקדוש ברוך הוא יודע מה זה ניצחון, מה זה אמת. ואם הקדוש ברוך, אם הניצחון לא משתלב עם האמת של הקדוש ברוך הוא, זה לא ניצחון. אדרבה, הוא מנצח את עצמו בעצמו. זה שמנצח, זה שהצליח במלחמה שלו, הוא זה שהפסיד. זה, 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 זה אחד הדברים שלמדנו הרבה בישיבה, הרבה שנים למדנו את זה, לא לריב בבית, לא לריב עם האישה. מי שמנצח את אשתו, הפסיד. הפסיד, הרבה אנשים יש להם יצר רק כזה, לריב עם האישה עד שהוא מכניע אותה, והוא מרגיש שהוא ניצח אותה. ניצחת אותה, הפסדת. כי בבא, אין דבר כזה. הניצחון האמיתי זה שדם יודע לנצח את עצמו, זה ניצחון אמיתי. נצח את עצמך, תן לה לנצח אותך, זה ניצחון אמיתי. תוריד את הראש. אתה לא יודע מי אתה, אתה לא, עם מי אתה רב, אבל עם מי אתה נלחם. הוא אומר, אדרבה, הוא מנצח את עצמו בעצמו. זה שניצח, הוא חושב שניצח, בעצם הוא ניצח את עצמו, הוא הפיל את עצמו. כי ניצחון יש לו שני פירושים. לשון ניצחון ולשון נצחיות. כמו שאמרו רבותינו זל בעירובין, כל מקום שאמר נאמר נצח סלע ועד, אין לו הפסק לעולמי עד. זה עולמי עולמים. אז נצח זה עניין של, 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 של נצחיות, של עולמי עד. ומי שמסתכל על האמת, שני הפירושים אחד. לנצח ולזכות לנצח זה דבר אחד. כי רק הניצחון הנצחי זהו ניצחון אמיתי. אם הניצחון הזה שלך הוא לא נמשך לנצח, הוא ייגמר באיזשהו מקום, אז מה הרווחת? ניצחון אמיתי זה רק ניצחון נצחי. אבל ניצחון שהוא לפי שעה, בזה העולם, לא ניצחון כלל. אדרבה, הוא מנצח את עצמו, להפך. הוא גורם לעצמו להפסיד, הוא מנצח את עצמו, כלומר הוא יוצא מופסד. מאחר שאיך שיהיה, הוא עושה רעה לעצמו, לנצח, כי לנצח זה לא יצא לך מזה כלום. אז מה הרווחת? וכל שכן, וכמו שכתוב, את אשר שלט באדם באדם, לרע לו. היינו לרע לו בעצמו. אתה שולט באדם אחר, ניצחת אותו, הפסדת. ואף על פי רוב, רואים גם בעולם הזה, סופה מרה של בעלי ניצחון דסיטרא אחר. מי שבאמת, זה העניין שלו, רק הניצחון אכפת לו, ולא אכפת לו שזה ניצחון אמיתי, לא אמיתי, העיקר שהוא ינצח, רואים את הסוף שלו. כמו שכתוב במשנה, על דעת תאפת תפוך. זה הילל, הוא היה גולגולת אחת שצף על פני המים. אז הוא אמר לגולגולת הזו, אתה הצפת אחרים, אתה רצחת אחרים, רצחו אותך, הציפו אותך. מה הרווחת? וכמו שרואים בחוש, שלפעמים מתגבר זה השר או המלך, ומנצח כמה מלחמות, כל המלחמות, מה זה המלחמות? למה עושים מלחמות? רוצים לנצח. אז רואים איזה מלך שמתגבר ומנצח כמה מלחמות, ואחר כך עומדים עליו ומנצחים אותו. בסוף יש מגיע אחד יותר חזק ממנו, ומשפילים אותו עד לאפר, ואיפה המלכות שלו? ואם יש שמצליח כל ימיו, לפעמים מצליח כל ימיו, עומדים אחר כך על בניו ומנצחים אותם. אז יכול להיות שנפוליאון נפל בחייו, הפילו אותו פעם ופעם, הוא ינצח עוד פעם, יחזור והפילו אותו. אז זה בדרך כלל מה שקורה, אבל לפעמים הוא מצליח להחזיק איזה מעמד, והמלכות ממשיכה לבן שלו, ואחר כך באים קמים עליו ונצחים אותם. כמובן הרבה מלכים, ספר מלכים, בכל מלכי מסרת השבטים, שככה זה חוזר כל הזמן, קם איזה אחד, מרד במלך שהיה לו, ואחרי זה מרדו בו. ש
שבתחילה נתקשר זה על זה ונצחו, ויש הצליח כמה שנים, ויש הניח המלוכה גם לבנה, ואחר כך סיבב השם יתברך שקשרו עליו והחריטו אותו ואת בניו אחריו, עד אשר לא השאירו לו משתין בקיר. וכן בסיפורי מלכי אומות העולם שחריטו זה את זה וכו', לסיפורים, סיפורים בלי סוף. ועל זה היה מבלים ימים לנצח, לנצח את חברו. כל הזמן זה מה שמעסיק אותם. לעשות מלחמות, לנצח עוד מלחמות. ולבסוף נחרט הוא וזרעו, לדי זה דייקה. ודווקא בגלל שהוא נצליח, כי הוא ניצח ונהיה מלך, מזה הרגו גם אותו וגם את הבנים שלו. כי אדם פשוט, אינו שכיח שחריטו אותו ואת זרעו לגמרי, רחמנא ליצלן. יש למישהו, אדם פשוט של זה מריבה, אז בדרך כלל זה לא נגמר ברצח. ואפילו אם הרגו אותו, הרגו אותו, אז אותו הרגו, אבל נשאר המשפחה שלו. אבל במלכים גדולים ועצומים, שניצחו וכבשו מלחמות רבות, עליהם דווקא נתפך כוס התרעלה, וחקרתו אותם ואת זרעם לגמרי, כשיש מלך חדש, הוא רואה גם את הילדים. כי אם הוא לא ירוג את הילדים, הוא מפחד מהם. כי הם יכולים לעשות קשר חדש, כי הם הרי הבנים של המלך הקודם, אז יש להם סכנה כל הזמן שהם ירצו את המלכות כמו אבשלום הייתה מאבא שלו. הבן תמיד רוצה את המלכות של אבא שלו, אבל בן טוב, ילד טוב, אז הוא מחכה שהאבא ימות, ורק אחר כך הוא מתחיל לריב עם האחים שלו מי יהיה מלך. אבל אם מלך אחר ניצח את אבא שלהם ונהיה המלך במקומם, ודאי שהם לא יישבו בשקט, הם ודאי יחתרו תחתיו מה שהם יוכלו להפיל אותו ולחזור חזק לקחת את המלכות, אז הורג אותם. אז הורג גם אותו וגם את הבנים שלו. ואם כן, מי שיש לו מוח בקודקודו, ימלא פיו זחוק מניצחונם, אז מה ניצחת? נהיית המלך. מה? היום אתה מלך, מחר השם מרחם עליך ועל הילדים שלך. וכי זהו ניצחון, שינצח וינצח, ולסוף יניחת זרעו לגמרי. דזר, מנה ליצלן, לא ישארו ממנו כלום. ואפילו אם היה נשאר מלכותו לזרוע עדנה, נניח שהם ממשיך הזה המלוכה שלו עד היום, הלא באחרית, יצא לתן דבי חשבון על כל טיפה וטיפה דם ששפך. בשביל מה כל הרע מוות הזה? כמה מלחמות עשית? כמה אנשים הרגת? בשביל מה הרגת אותם? בשביל מה גרמת ככה הרבה סבל, ככה הרבה משפחות, ככה הרבה אלמנות, ככה הרבה יתומים? בשביל מה כל זה? ואפילו מאומות העולם, אפילו שהוא הרג גויים, זה אז מה? זה מותר להרוג גויים? זה מה, אין להם רגשות? מה, אמא של הגוי הזה לא בוכה לה, ואשתו לא בוכה לה, וילדים שלו לא סובלים כשאין להם אבא? כי אין העולם מפקר חס ושלום, אסור להרוג גויים, אסור להרוג אנשים. הוא בוודאי יהיה דין ומשפט גדול לעתיד אפילו על הדמים של אומות העולם שהרגו זה את זה ושפו אפילו שגוי הורג גוי. מה אתה הורג אותו? מה פתאום? מי נתן לך רשות להרוג? ושפכו דמים רבים בחינם בשביל ניצחון הרע שלהם, הכל בגלל שהוא רצה להיות מלך, על עוד איזה חתיכת אדמה, או שיהיה לו קצת, באדמה יש נפט, בשביל זה הוא נלחם, שיש לו קצת יותר כסף, או שיהיה לו קצת יותר ממלכה יותר גדולה, שהוא מלך יותר חשוב, כל מיני שיגונות. זה רפול בגבעת תחמושת. הוא לא יכול, הוא לא חייב להילחם, הוא לא חייב להילחם, הוא יכל, החיל האוויר היה פנוי, וניצחו את כל חילות האוויר ברגע היום הראשון של המלחמה. הוא יכל להזמין חיל האוויר, היו קודשים את כל הבונקרים שם בגבעת התחמושת, ואז היו נלחמים בקלות, הם נכנסים וכובשים את זה. לא, הוא רוצה לכבוש את זה בעצמו, שיהיה לו שם גדול. מתו כמה חיילים שם, מתו כמה עשרות חיילים מתו לחינם, של השם שלו, של המפקד. סתם לחינם, הוא ייתן דין וחשבון, כל טיפה טיפה, אדם שהוא שפך, מה אתה נלחם? מה, יש, אתה יכול לנצח את הנלחם בדרך אחרת, מה, למה השיגעון הזה? אבל מניעים את האנשים, כל מיני מניעים של שטות, ואחרי זה, אחרי זה, עושים אותם גיבורים, עושים אותם מלאכים, בסוף מה יוצא? יהיה דין וחשבון, אפילו שיצליח, הוא... זה בסופו של דבר יבואו לשמיים, אז יגידו להם, יראו להם מה באמת עשו, כי עתיד הקדוש ברוך הוא לתבוע, אפילו אלבון סוסים, מיד רוכביהם, אפילו אלבון סוסים, שאדם דוחק את הסוס שלו יותר מדי, הוא דוקר אותו בשביל שידהר, אז הוא כבר דוהר, תפסיק, די, מספיק, לא, הוא דוקר אותו עוד שתיים, הוא ייתן דין וחשבון, למה אתה דקרת את הסוס? מה, הסוס הוא לא מרגיש, לא כואב לו? אז ככה אמרו רבותינו זל, עתיד הקדוש ברוך הוא לתבוע אפילו אלבון סוסים מיד רוכביהם, מכל שכן דמים של בני אדם, מכל שכן וכל שכן מי שעמד כנגד ישראל ושפך דם ישראל וצייר אותו מחמת עינו הרע וניצחונו הרע. אז אם ההרוגים היהודים, אז ודאי שעוד הרבה יותר, העוולה שלו הרבה יותר גדולה, שבוודאי יהיה אחריתו להחריט, כמו שכתוב, כי דורש דמים אותם זכר, הקדוש ברוך הוא לא שוכח שום דם של ישראל, וכתיב וניקיתי דמם לא ניקיתי. וכמו כן כל הניצחונות של הבל, אפילו שבין ישראל בעצמה, כל המלחמות, כי מי שאין כוונתו אל האמת, בוודאי אין זה ניצחון כלל, מאחר שלא יצליח, על ידי זה היה ניצחון לנצח, אם זה לא ניצחון לנצח, זה לא ניצחון. עד רבה, יקבל עונש ובושה גדולה מחמת זה. ויצריך להיכנע בתכלית ההכנעה נגד המנוצח ממנו בעולם הזה או בעולם הבא. הוא אומר לה, בסופו של דבר, המנצח יצריך להיכנע נגד זה שהוא ניצח אותו. כי האלוקים מבקש את הנרדף. על כן עיקר הניצחון, ניצחון נצחי. זה הסיבה שיש להם את אותו השם, שהכל משורש נצח, שהניצחון, אם הוא לא ניצחון לנצח נצחים, הוא לא ניצח. חבל להתחיל עם זה בכלל, עדיף לי להפסיד ולהפסיד ולהפסיד, העיקר להישאר דבוק באמת. כי עיקר הניצחון, ניצחון נצחי, דהיינו מי שזוכה לנצח את עצמו,
זה ניצחון נצחי, שזוכה לנצח את עצמו. זה ללמד את עצמו להיות מנוצח. זה הניצחון האמיתי, לדעת לי להיות מנוצח. אני מתחשק לדבר הזה, אני לא אעשה את זה, זה אסור, אז לא. ולנצח את אבותיו ומידותיו הרעים, ולנצח את כל הרוצים למונו, מנקודת האמת, ולהרחיקו את זה מאביו שבשמיים חס ושלום, מאיימים עליו, שאם יעשה ככה, מה שהוא צריך לעשות, אז יגרמו לו זה צער, או יפסיק, יפריעו לו, ואותם יש מצווה לנצח, לא בשביל להראות להם שהם יותר חזק מהם, אלא בשביל לעשות רצון השם. בשביל זה מותר להינחם, לא להילחם, לא מותר להרוג אותם, לא מותר לפגוע בהם, אבל לבטל את רצונם, זה ודאי שכן, אם אפשר. כי מאחר שכוונתו לשמיים באמת, הוא מנצח תמיד, איך שיהיה, ואז גם אם הוא לא מצליח לדבר שהוא רצה, אז הוא מנצח תמיד, אפילו שהוא לא הצליח בפועל להשיג את מה שהוא רצה, כיוון שהוא נלחם על נקודת האמת, אז הוא מנצח. כי מי שכוונתו באמת לעמיתו בשביל סיטרא דקדושה, איך שמתנהג עמו, הוא מנצח תמיד. זה הכלל, שהניצחון לא נמדד בתוצאה. הניצחון נמדד במטרה שאליה אתה מכוון. אתה מכוון לרצון השם, אתה רוצה לעשות דברים לשם שמיים, אז מה שלא תעשה זה ניצחון. ואם זה מצליח, ואם זה לא מצליח, כי כל פעולה ותנועה קטנה וגדולה שעושה בשביל הניצחון הזה, היא נשארת קיים לנצח, לעולמיד ולנצח נצחים. לכן זה ניצחון. באמת הוא לא הצליח. הוא רצה לצאת, הוא רצה לנסוע לצדיק, ותפסו אותו, ועצרו אותו, ולא נתנו לו. אז כל מה שעושה בשביל זה נשאר קיים לנצח, הוא ניצח, בסוף הוא לא יגיע לצדיק, זה כבר עניין אחר. כי אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה, כל תנועה שהוא עשה, כל מחשבה טובה שהיה לו, הכל הוא יקבל את זה שכר, אפילו שכר שיחנה, אפילו רק דיבר בשביל זה. וכמו שאמר ישעיהו, ואני אמרתי לרי כי יגעתי, אכן משפטי את השם ופעולתי את אלוקיי. ישעיהו הנביא, היה לו תחושה כזו של לרי כי יגעתי, לא עשיתי כלום, כל מה שפעלתי היה לחינם. ובסופו של דבר הוא אומר, אכן משפטי את השם ופעולתי אלוקיי. הקדוש ברוך הוא ראה את זה, אני רואה שהשם ראה את זה. זה גם רבי חייא היה אותו דבר, לפני שהוא נפטר, בדיוק את זה הוא אמר. רבי חייא היה לו תחושה, בסוף יום, שוכב אל ארץ דווי, ממש לפני ההסלקות שלו, הוא אמר, אני אמרתי לרי כי יגעתי. כל מה שעשיתי כל החיים היה סתם, לא השגתי כלום, לא הצלחתי כלום, לא פעלתי כלום. אז הראו לו בחלום, אני חושב, הראו לו 12 נערי הפרסמון בגן עדן. שזה יהיה חלקו לעולם הבא, אחרי שהוא יסתלק, אז הוא אומר, ואכן משפטי את השם, עכשיו אני רואה שכן פעלתי, ופעולתי את אלוקיי, שהקדוש ברוך הוא לא מתעלה במה שעשיתי, אולי הוא לא הצליח, אולי הוא לא השיג את מה שהוא קיבל להשיג, אבל מה שהוא עשה נשאר. נמצא מי שמסתכל על האמת לאמיתו, והולך בדרך האמת, ומשתדל ומתייגע תמיד להשיג נקודת האמת, בוודאי אינו מתיירא משום רע עין, כי האמת מכניע את הרע עין. אפילו שהרע עין חזק, הרע עין הוא שולט בעולם. אף על פי כן, אין מה לפחד ממנו. יש לנו קבלה שהגיע מאנשי שלומנו, מהזקנים, שחסיד ברסלב אין לו שום פחד מרע עין. לא מעין רע, לא משום דבר, שום דבר. אנא מזרד יוסף קטינה, כמו שהזרע של יוסף אין שליטה לרע עין עליהם, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, שהוא עולה על העין, ככה גם חסידי ברסלב, תלמידי רבנו של התקוח הזה של יוסף, שכל מי שתלמיד של רבנו, הוא נמצא מעל העין, אין לעין שום שליטה עליו. חוץ מדבר אחד, שעלול להיות לא רעין על אחרים. מזה צריך לשמור את עצמו, שאנחנו בעצמנו לא ניפול לרעין בעצמנו. זה יכול להיות, כי כשמסתכלים עליו בעין רע, זה יכול לגרום לו שיסתכל על אחרים בעין רע. זה יכול להידבק בו, זה אנחנו צריכים לשמור בכל הכוחות, על זה אין לנו הגנה. אבל אם את זה אדם שומר את עצמו, שלא חושב את עצמו יותר ממישהו, והוא לא פוסל אחרים, אז שיגיע לו נזקים, מחמת רעין של אחרים, אין שום פחד. אז בוודאי לא מתיירא משום רעין, כי מה יעשה לו אדם? אף בן אדם לא יכול לפגוע בו, מאחר שכוונתו אלא האמת לאמיתו. הרי אדם כזה שכל הכוונה שלו אל סיטרא דקדושה, אז ודאי שמה שלא יעשו לו זה לא יכול לקלקל את מה שהוא עושה, שעד איזה הוא מנצח תמיד. וכמובן מדברי אדמו"ר זה על הפסוק, וגם נצח ישראל לא ישקר. נצח ישראל לא ישקר, נצח חנוכה זה למדת נצח, זה מגלה את נדת נצח בעולם. לכן הגענו לנקודה הזו שהנצח זה הנצח, זה הניצחון האמיתי, לנצח את אויבנו, לנצח למלכת בית השם, כך רואים בתפילה לפני הדלקת נר חנוכה, שתעזרנו לנצח את אויבנו ולנצח למלכת בית השם, שרק זה, לנצח את אויבנו לא אכפת לנו, אלא אם כן זה בא לנצח למלכת בית השם. זה לא אחרת מה אכפת לנו, לנצח, לא לנצח, זה לא שאלה שלנו, אנחנו לא מחפשים את זה בכלל. ורבנו אמר פסוק, וגם נצח ישראל לא ישקר, שהנצח של השם ברוך הוא לא ישקר.
כי הנצח, הניצחון, אינו סובל את האמת. עמידת הניצחון של הבן אדם לא סובלת את האמת. אדם שרוצה לנצח, תגיד לו אלף פעמים, אלף דברים ברורים, ברורים, אמת ברורה, לא מעניין אותו. הוא רוצה לנצח, זה לא מעניין אותו. עמידת ניצחון אינו סובל את האמת. אבל השם יתברך, אפילו בניצחונו לא ישקר, חס ושלום. אצל הקדוש ברוך הוא זה לא כך. נצח ישראל לא ישקר. הנצח שאנחנו מדברים עליו, אין בו שום שקר. רק אמת לאמיתה. אם זה בשביל האמת, זה טוב. היינו כאן על כי רק השם יתברך וכל החפצים לעשות רצונו באמת, הם זוכים לבחינת נצח, רק הם זוכים לנצח. אם אתה רוצה לעשות רצון השם, אתה מתחבר למידת הנצח, למידת ניצחון האמיתי. נצח ישראל לא ישקר, אבל שאר הניצחונות הם כולם שקר. אין שום סיבה, שום טעם לעשות מלחמה, בטח שלא בבית. אין, לא משיגים שום דבר במלחמה, זה הכל שקר. זה רק היצר הרע, הוא מסית אותו לקחת את האמצעי הזה כדי להשיג את מה שהוא רוצה. אבל זה בעצמו סימן שהוא בשקר. זה שיש לו מחשבה לעשות מלחמה בשביל להשיג את זה דבר, זה בעצמו סיבה, זה סימן שהוא סטה מדרך האמת. כי שאר הניצחונות הם כולם שקר, ואינם יכולים לסבול האמת. ואז אם הוא פונה לדרך הזאת, אפילו יבואו אלף אנשים נסו לשכנע אותו, לא יעזור להם, אי אפשר. אדם כזה נפל לדרך הזו של ניצחונות, אי אפשר לזז אותו מזה, עד שהוא יבין בעצמו שהוא טועה. וכל מה שאמרו לו דבליים, דברי אמת נפלא ונורא, אפילו תאיר לו אמת אדירה, אמת נפלא ונורא, שאי אפשר להכחישו בשום שכל האמיתי, הם דוחים אותו במטלאות של שטות והבל. מחמת ניצחונה מרה, זה רואים את זה בחוש. כל מי שהולך בדרך הזה של ניצחון, אפילו תגיד לו דברים ברורים והוכחות יפות וממש ממש מהירות עיניים, זה לא עוזר. כי מפנת הרע עין, הוא נפל לרע עין, העיניים שלו רואות רק רע. ועל כן באמת שוכחים בעולם הבא, ואינם חושבים על אחריתם כלל. זה הטבע של אנשים שרודפים אחרי הניצחון, שהם שוכחים מעולם הבא, לא מעניין אותם, הם רק רואים את מה שהם מחפשים להשיג עכשיו, כאשר הם יודעים בעצמם מעלת צדקתם וקדושתם בכל התאוות והמידות, איך הם משוקעים בכל התינופים, כאשר רובם מודים בפיהם, וגם מחשבתם ניכר מתוך מעשיהם, ואין להאריך בזה כאן. הוא אומר, לא צריך להאריך יותר מדי בצד השני. כי האמת עד לעצמו, אנחנו רוצים את האמת, והאמת היא עד לעצמו, שלא צריך הוכחה על האמת. האמת היא פשוטה, היא ברורה לעין. אמת, ניכרים דברי אמת. וכן מובר באלף, בספר המידות, באות מריבה, וזה לשונו, מישהו נצחן בא לידי שכחה. כי הרע עין מביא לידי שכחה. עיקר השכחה לזכור שיש עולם הבא, זה עיקר השכחה. לזכור שחוץ מעולם הזה יש עוד עולם. אדם שהוא מחפש ניצחון של עולם הזה, הוא שוכח שיש עולם הבא. היינו כנל, כי ניצחון של זה עולם הנת רע עין, שעל ידי זה בא שכחה, עדיינו ששוכח בעל מהדעתי, הוא שוכח שיש עוד עולם. וכנל, אבל מריבוי אבונותינו התגבר הרע עין. המציאות של עכשיו שהרע עין שולט בעולם, לבלי כל כך גבר הרע עין כל כך, אז אשר רוצה לשמות עיני ישראל חס ושלום, לבלי להסתכל על האמת, הוא רוצה לפתות כל אחד ואחד מאיתנו גם כן, ללכת בדרך הזו, לנצח ולהצליח, ועל ידי זה נחרב בבית המקדש, והגלות מתארך, עדיין, על ידי זה, על ידי המלחמות שבינינו, על ידי שמשכח מלב זיכרון העולם הבא, לא זוכרים שבסוף מתים, העולם הזה הוא אבל, ועל ידי זה נשבים לה' מטבח בכל לב, ועל כן התחיל החורבן ביוזיים בתמוז. כל זה מדבר פה על החורבן, אנחנו נדלג את זה, כי אז התחיל השכחה. ביוזיים בתמוז נשברו הלוחות, ושנשברו הלוחות אז נמשכה השכחה על ישראל, כי ביוזיים בתמוז נשברו הלוחות, שאדם בא שכחה לעולם, כמו שאמרו בותינו זל. היינו כאן על הכל תלוי בדבר הזה, שעיקר החורבן זה השכחה שבא על די הרע עין. הכל במזה, מתחיל מזה שאדם הוא נכנע למחשבות שלו לראות פסול בשני, לחשוב שהוא יותר טוב ממישהו, שהוא מבין יותר טוב ממישהו, הוא פוסל אותו, הוא מבקר אותו, ביקורת. היום זה דבר, זה שיא העולם, זה שיא התכלית הבריאה, זה הביקורת. המבקר הוא אחד מגדולי החשובי המדינה, זה מבקר המדינה. שזה הכל רע עין, הכל, אני זוכר אריק שרון היה פעם אצל הרב ברלנד, לפני שהיה ראש ממשלה, אז הוא אמר לו שהוא בעד ביקורת, הוא בעד ביקורת, שכל דבר שלו שרואים צריך לבקר אותו, וזהו, הרב אמר לי, אין לי מי לדבר. כן, אין לי מי לדבר, והוא בעד ביקורת, כל דבר הוא מבקר עם הרע עין הרעה שלו, אין לי מי לדבר. כל דבר הוא חושב שהוא צודק, חושב שהוא מבין, אפילו תגיד דבר הכי נכון, הוא מבקר אותו. זה הדרך של ישראל, זה דרך אחרת לגמרי, יש דרך אחרת, דרך של אמונה, הדרך של הטעם, של בלי לצנות, רק בלי לצנות. אומר לו, לא, בלי לצנות, טוב, בלי לצנות הוא מאמין, ישר הוא מאמין. מה, אתה לא מבין שצוחקים ממך, אתה לא מבין, כבר אלף פעמים צחקו ממך, לא? עכשיו הוא אמר שזה בלי לצנות, אני מאמין לו. אחר כך שהוא הראה שזה לצנות, הוא אומר לו, מה אתה מרוויח? שאתה מתלוצץ ממני, למה מה אני? אני סתם טיפש, אני יותר חכם מטיפש, אז מה אתה? אז אתה טיפש. כי סימן שאתה לא יכול להיות חכם יותר מחכמים, אתה יכול להיות רק חכם יותר מטיפשים, אז מה אתה? איזה מין חכם אתה?
אז באמת זה הדרך של עם ישראל, זה דרך של תמימות ופשיטות, להאמין בכולם, להאמין לכל דבר, לראות רק טוב בשני, להאמין שהוא התכוון לשם שמיים, ובטח הוא צדיק יותר ממני, ובכלל לא, לא לחשוב, בכלל להיכנס בכלל לשאלה, מי הוא ומה הוא ולמה הוא עשה ומה הוא עשה, ומי רואה את זה בכלל. היה פעם מעשה בבאר שערים, בברסלב שול, שהיה יהודי אחד, סיפרתי לכם את זה פה, נספר את זה עוד פעם, שהיה בא עם אופניים לשול, והיה כושר את האופניים למטה, והילדים שהיו משחקים למטה, היו הורסים לו את האופניים. אז הוא הכניס את זה לתוך החדר מדרגות, וקשר את זה למעקש לחדר מדרגות. אז הגיע אליו אחד החסידים, אמר לו, תשמע, זה בית כנסת פה, לא קושרים את האופניים בחדר מדרגות של בית הכנסת, תשאיר את זה בחוץ. אמר לו, לא יכול, לא הורסים לי את זה. אבל טוב, זה הורסים לך, הורסים לך, אבל לא קושרים אופניים בחדר מדרגות של בית כנסת. בקיצור, מריבה הזו הגיעה לרב לוי יצחק בנדר, ואז התובע, התווה את ההוא, ואמר לו, תשמע, הבן אדם הזה מביא את האופניים שלו, קושר את זה בגדר של החדר מדרגות. אז רב לוי יצחק אמר לו, איך אתה, איך יש לך זמן לראות אופניים? כן, זו הייתה התשובה שלו, יש לך זמן לראות אופניים, איפה העיניים שלך? יש לך זמן להסתכל על אופניים, איפה הוא קושר את האופניים שלו, איפה המוח שלך נמצא? זה בכלל לא בקיא, בכלל לא מתחיל בכלל כל זה. כי על ידי שכחה, שבא על ידי רעיין, בא שכחה, יש עולם הבא, שכחת שיש עולם הבא, אתה באת לבית כנסת, זה בית כנסת, פה לא רואים אופניים. אז זהו, אז אחרי הרעיין הזה הוא מביא את כל החורבנות, שעל ידי זה, על ידי זה עשיתי את ישראל לעשות את העגל, ועל ידי זה נשתבו הלוחות, ונשכחה, באו כל החורבנות, ואז הוא מדבר פה הרבה הרבה על החורבנות. חצות לילה, ברכות הראייה, זה העניין שלנו עכשיו, זה בכלל ברכות הראייה. כי נר חנוכה זה לראותם בלבד. הכל הנר חנוכה זה להמשיך לנו קדושה לעיניים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אז מה זה ברכות הראייה? ברכות הראייה זה יש ברכות שמברכים על דברים שרואים, מי שרואה את הים, מי שרואה את חברו שחביב עליו שלא ראה אותו 30 יום, מי שרואה בריאות משונות, יש כל מיני ברכות על כל דבר ודבר, עושה מעשה בראשית, משנה הבריאות, שהחיינו, כל מיני ברכות על כל מיני דברים שאדם רואה שמברכים אותם. אז כל הברכות האלה יש להם מכנה משותף אחד, כי כלל ברכות הראייה הוא להכניע הרע עין. זה הכל בא להכניע את העין הרעה, שאדם לא יראה רע, אלא שיראה רק טוב בכל דבר, על ידי הברכה שמברכים על הראייה, כי הברכה היא בחינת טוב עין. בחינת טוב עין הוא יבורך. כי כל מה שרואים, כל מה שרואים, כשאדם רואה איזה דבר, בפרט, אני תכף הוא אומר את זה, כי כל מה שרואים צריכים להבין ממנו רמזים לעבודת השם, זה הכל תורה נון דלת, שבכל דבר שהקדוש ברוך הוא מזמן לאדם, במחשבה, דיבור ומעשה, יש בזה רמזים מהקדוש ברוך הוא להתקרב אליו. אז צריך באמת להבין רמזים מכל דבר, בפרט שרואים איזה דבר חידוש. כשקורא איזה דבר שהוא מיוחד, דבר שהוא לא שכיח, כי לראות את הקדוש ברוך הוא מכל הדברים שהם כל הזמן לפנינו, זה גדול עלינו. אין לנו מוח חזק כזה לחפש רמזים בכל דבר, כי אנחנו רואים אלפי ומיליוני דברים בכל רגע. אז להבין מכולם, זה גדול, זה צריך לזה שכל שאין לנו. אבל לפחות כשקורא איזה דבר יוצא דופן, אז פתאום צריך לתפוס, רגע, יש השם בעולם, השם פה מרמז לי איזה משהו. אמר לנו רב לוי יצחק, מסביר לנו במעשה של החכם והתם, שהמלך רצה לראות אותם, אז הוא שלח חכם לחכם ותם לתם. והתם, כשהגיע אליו השליח התם, אז הוא הביא לו את האיגרת מהמלך, אמר לו התם לאל שליח, אני לא יודע לקרוא, תקרא לי מה כתוב שם. אז אמר לו התם השליח, אמר לו, אני אגיד לך בעל פה מה שכתוב שם, שהמלך רוצה לראות אותך. אז הוא אמר לנו, רב לוי יצחק, שהשליחים האלה אלה רמזים שהקדוש ברוך הוא שולח לכל אחד ואחד. והטעם כשהוא מקבל את הרמז הוא אומר אני לא יודע לקרוא אותו, אני לא מבין את הרמז, אני לא יודע, קרה פה דבר, נעדם, נפלה לו כוס, נשברה לו כוס, בסדר, אני לא מבין, אני יודע שהקדוש ברוך הוא קורא לי, אני יודע שיש פה איזה רמז, אני לא יודע מה הרמז. אז הטעם השליח אומר לו, אני אגיד לך לשורה התחתונה, המלך קורא לך, זה הרמז, מה שקרה ככה, קרה ככה, בכל מקרים, בכל הרמזים, הרמז הוא אחד, המלך קורא לך, המלך קורא לך. אז בפרט שקורה איזה דבר חידוש, רואים איזה דבר חידוש, צריך להיזכר שהמלך קורא לך. אבל הרע אינו רוצה להתאחז בכל דבר שרואים, ומשכח מהלב זיכרון הנ"ל, שמבחינת רמזים הנ"ל, על כן תקנו ברכה על כל דבר חידוש שרואים. כי על ידי הברכה שמבחינת טוב עין, טוב עין הוא יבורך, על ידי זה מכניע הרע עין. אז כשהוא מברך על הדבר הזה, אז הוא מכניע את האחיזה של הרע עין בדבר הזה, ואז הוא יכול להיזכר פתאום שבאמת השם קורא לי. ועל ידי זה יכולים להזכיר את עצמו והשם יתברך מכל דבר שרואים. ואז הוא מקבל כוח להיזכר גם את דברים לא כל כך בולטים ולא כל כך יוצאי דופן. וזה מנת ברכת שהחיינו שצריכים לברך שרואים את חברו שחביב עליו. שעל זה גם תקנו ברכה, שהוא רואה את חברו שחביב עליו, שלא ראה אותו 30 יום, לא ראה אותו כמה, לא ראה
ראה, לא שמע, לגמרי לגמרי, היה נתק מוחלט ביניהם, ופתאום הוא רואה אותו, אז הוא מברך על זה שהחיינו. כי אהבת חברו יקר מאוד, זה דבר יקר מאוד, לכן תגנו על זה ברכה, למצוא שני אנשים שאוהבים אחד את השני, זה דבר רחוק, דבר קשה, דבר יקר מאוד, כי אהבה היא היפך הרעין. זה הרעין, זה שנאה כולו שנאה, ואהבה זה ההפך מזה, דיינו שאין אינו רעה בחברו, אדרבה הוא חביב לו ושמח בעירייתו, וזה יקר מאוד שאנשים כאלה, ודאי אין דבר כזה שבן אדם לא פוגע בשני ולא עושה לו איזה עוול פה ושם, ועל כל פשעים תכסה אהבה, כשהם אוהבים הם סולחים זה לזה ועוברים על זה ולא נותנים לזה להפריע להם, זה מאוד יקר, כי בדרך כלל הדברים האלה מקלקלים את האהבה בין בני אדם, כל אחד מוכן לסבול עד איזה גבול מסוים, ואחרי זה הוא כבר מפסיק, אחרי זה הוא מתמרד, הוא מתקומם נגד חברו, מה אתה עושה לי. אבל הגבול של רוב האנשים הוא קצר, הוא מאוד מאוד קצר, הוא מוכן לסבול איזה עבלה קטנה, איזה שתיים, אבל יותר מזה כבר הוא מתחיל לזה, להתקומם, ואומר זהו, אני כבר לא רוצה אותו, לא יכול לסבול אותו, ולמצוא שני אנשים שעברו, שבאמת אוהבים אחד את השני, וחברים כבר זמן, יש להם מאבק הזו, שהצליחו לעבור על כל המשברים, זה יקר מאוד, כי על ידי זה יכולים לזכור בהשם יתברך, על ידי זה שאדם יש לו כזה חבר, אז מתחזק אצלו גם ההכרה בהשם יתברך, כי העין הטובה מזכירה לו שיש עוד עולם, זה לא העולם הזה, אבל כן גם זה הסיבה שסולחים אחד לשני, כי סך הכל מה היה, אבל כן מברכים על זה שהחיינו, כי זה עיקר החיות, זה שהחיינו וקיימנו, שהקדוש ברוך הוא החיה אותנו, זה עיקר החיות, שמבטלים השנאה והניצחון של הרע עין. אם אדם רוצה חיות, הוא לא יודע איזה חיות יהיה לו, שהוא יפסיק לבקר את השני, שיפסיק להסתכל על הרע של בני אדם, לא יראה את זה, זהו, יפסיק לראות את הדברים האלה, וכשאם הוא כבר רואה משהו, אז ידון לכף זכות, ויראה את הטוב, זה כבר מכבר קלקול. אם הוא צריך להיכנס לכף זכות, זה כבר קלקול, כבר זה החיים טובים הרבה לא יהיה לו קצת, זה משפר קצת, זה מציל קצת את המפלה שראיתי בורה, ועכשיו צריך לדון אותו לכף זכות, אבל למה הייתי בורה? אם היינו זוכים לטוב העין, לעין טובה שלא רואה רע בשני, היה סיפור עם רבי יונה לבל, היה גר בעיר העתיקה, בדור הקודם, אחד מהזקנים שעוד לפני מלחמת השחרור, שהיו גרים יהודים בעיר העתיקה, היה חסיד ברסלב, היה לו שם דירה באחת החצרות, והגיע אליו חסיד מאומן, שבא לארץ ישראל והתארח אצלו בשבת, ובמוצאי שבת שהוא נפרד ממנו, אמר לו החסיד הזה מאומן, אני לא מבין איך אתה יכול לסבול, שבאותה חצר שאתה גר אחד מחלל שבת. אז הוא אמר לו, אתה אתמול הגעת, ראית אותו מחלל שבת, אני ראה בגרח פה 15 שנה, עוד לא ראיתי אותו אף פעם שהוא מחלל שבת. הוא לא ראה, הוא לא ראה, כי זה לא עניין אותו, תגיד, בשביל השם, זה כבוד השם, דמיונות ובלבולים. אף אחד לא חושב על השם שהוא רואה את השני מחלל שבת. כשהוא ברוך הוא לא אוהב שרואים את אחת הבנים שלו ככה. זה יהודים, עין טובה. אז מי שיש לו עין טובה שהוא לא רואה בכלל, זה איך יש לך זמן לראות אופניים. הוא לא רואה בכלל, לא רואה את זה בכלל. זה כבר, זה חיים טובים מאוד, זה עיקר החיות. כשמבטלים השנאה והניצחון של הרעין, שלא רואים רע בכלל, וזוכים לאהוב אחד את חברו, אז הוא אוהב את החבר שלו, הוא מחלל שבת, הוא לא יודע שהוא מחלל שבת, בכלל הוא לא רואה את זה, הוא לא רואה, אין, זה איננו, אז למה שלא יאהב אותו, הוא מלא אהבה אליו, הכל בסדר איתו, זה מלאך, זה לא בן אדם, כי עיקר החיות היא כשארבע יסודות מתנהגים במזג השווה, שאומר, בשורש החיות זה שהעולם הזה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בארבע יסודות, והם צריכים כולם להשתוות אחד עם השני, ואז הכל זורם כמו שצריך, כי כל הבריאה כולה מלאה ניצחונות, זה פלא גדול. שהקדוש ברוך הוא ברא עולם שכל היסודות נלחמים אחד עם השני ומנצחים אחד את השני, כי הכל נברא מארבע יסודות שהם אש, רוח, מים, עפר, שכנגדם הם דומם, צומח, חי, מדבר, וכולם הם הפכים זה לזה, כל אחד הוא ההפך מהשני, כי זה קר וזה לך, אז יש יסוד שהוא קר, יש יסוד שהוא לך, והלך הוא רוצה להרטיב את הקר וזה חם וזה יבש, כן, הקר הוא רוצה לקרר את החם, והלך רוצה להרטיב את היבש, והיבש רוצה לייבש את הקר, כל אחד רוצה להתנגד אל השני, אבל עיקר קיום הבריאה די קל דרך כבתם, בכל זאת העולם בנוי, כל היסודות, הכל וכל הצומם דומה, החיים מדבר, הכל בנוי מארבע יסודות האלה, שזה אש, רוח, מים, אפר, וכל אחד הפוך, ושמרכיבים אותם יחד, באיזשהו אופן יש איזה סוד אצל הקדוש ברוך הוא, שהוא מחבר אותם ביחד, 20% אש, 30% מים, 40% רוח, 10% עפר, מה? זה שולה את הקומץ שלו. כן, זה מה שאני אומר, אז יוצר דבר כזה. זה מה שאני אומר, אם תשים אותה בהרכבה כזו, יוצא דבר כזה, תשים הרכבה אחרת, יוצא דבר אחר. ומכל הרכבות, כל הבריאה כולה בויה מארבע דברים האלה, שהקדוש ברוך הוא איכשהו הצליח, נגיד שהוא שם 50% אש, שזה משהו מאוד מאוד חם, מאוד מאוד יבש, אבל יש שם קצת אפר שיחזיק אותו באדמה, ויש שם קצת רוח, שזה יהיה לחיות, וקצת מים גם כן, שזה יוכל לצמוח. אז איך זה מסתדר, איך זה האש לא מייבש את המים? איך זה מחזיק שיש את המים נשארים שם? היה צריך להיות שהאש תייבש אותם כל כך הרבה אש, כזה, בכל זאת, הקדוש ברוך הוא מצא איזה דרך, לעשות שלום ביניהם ולחבר אותם, שזהו, זה מתקיים. יש לזה איזה מין אחיזה.
אז כל עיקר קיום הבריאה ידייק על ידי הרכבתם יחד במזג השווה. כי כל הדברים מורכבים מארבע יסודות, וכל אחד מהיסודות מתגבר בכוחו, לבלי להתבטל לגמרי נגד חברו. יש טבע לכל אחד שהוא רוצה להישאר קיים, והוא מתגבר שהאש לא תייבש אותו, או שהמים לא יחבו אותו, כי אם יתבטל לגמרי, אם כן יהיה חסר מהדבר יסוד אחד, ויתבטל ממציאותו, אם לא יהיה שלום ביניהם, ולא יהיה איזשהו מציאות של כל אחד מחזיק את עצמו באיזשהו כוח, אז יתבטל הדבר הזה. אבל אף על פי כן חלילה שהיסוד יתגבר יותר מדי, אז נאמר שהמים האלה, יסוד המים יתגבר שלא יתייבש אותו האש, והוא יתגבר יותר מדי, והוא ירטיב יותר מדי, הוא יקרר יותר מדי את הדבר, אז זה גם לא טוב. אז להתגבר בכוחו כפי המידה שצריך לתן באותו הדבר, באופן שהתמזגו כל ארבע יסודות במזג השווה. כל אחד חייב לתת את הכוח שלו כפי מה שהקדוש ברוך הוא קבע לאותו הדבר שככה יהיה, כגון יסוד האש שבחי. הנה דוגמה, הוא נותן לנו, כל החי, כל היונקים, כולם יש להם דם חם. הדם חם זה מיסוד האש שבהם. אז צריך שהיסוד האש הזה תמיד יישאר חם, ולהתגבר לנצח, לא יתבטל נגד יסוד המים שבחי. יש בחי יסוד מים שרוצה לקרר את החיה, שהיא לא תתחמם יותר מדי. אבל חסור שהאש יתבטל אל המים האלה, כדי שלא יתקרר החי וימות, כי אם הוא יתקרר יותר מדי, אז הוא ימות מרוב קור גם כן. אבל חלילה לא יתגבר יותר מדי, אבל יסוד האש, אסור לו להתבטל נגד המים, אבל גם אסור להתגבר יותר מדי, כי אז גם כן יתבטל הבעל חי וימות, מריבוי החמימות. אז זה צריך להיות מאוזן. אצלנו זה סך הכל, יש לנו סך הכל מ-37-45 מעלות, שאנחנו יכולים לסבול שהחום יעלה או ירד. מתחת ל-35, הבן אדם מת, מתחת, מעל 42 זה 7, מעל 42 הוא מת, ובאמצע ב-39 הוא כבר לא בן אדם, הוא כבר לא יכול לזוז, הוא כבר לא יכול לעמוד, כבר אין לו כוח, הוא כבר חולה, 40, כן, אז אנחנו כולנו נמצאים על כזה גבול דק שחייב לשמור את האיזון, ואסור לאף יסוד לנצח יותר מדי. וכן בכל ארבע יסודות, שבכל הדברים. כי השם יתברך ברא כל הבריאה בשביל הניצחון דקדושה. הוא אומר, זה הסוד, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל ניצחון אמיתי. העולם הזה זה עולם של מלחמה, עולם של ניצחון. ובשביל זה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ולהראות את זה, הוא ברא את כל העולם בדרך כזו, שכל דבר שבעולם נברא מיסודות שמנצחים אחד את השני, ובכל זאת מחזיקים את עצמם ביחד ומקיימים את הדבר בלי לקלקל. כי זה ידוע שהכל נברא בשביל האדם, ועיקר מעלת האדם על הכל, אפילו על המלאכים, עם משהו בעל בחירה. ועיקר הבחירה, בנת ניצחון. מה זה הבחירה? זה שיש בו, יש לו התנגדות, והוא מנצח את ההתנגדות. כי זה עיקר מעלת הבחירה. מה שיש מתנגד, שרוצה למונעו מדרך החיים שהם התאוות והמידות רעות והמונעים והמסיתים, אז מצד אחד זה בתוך עצמו יש לו את התאוות שלו ואת המידות הרעות שלו, שמושכים אותו הפך האמת, ומצד מבחוץ יש לו אנשים שמפריעים לו, שמונעים ומסיתים אותו או אותם ישראל, ושרוצים לטוטו מדרך האמת, והוא מתגבר כנגדם לנצח אותם. שעד זה סגבה מעלתו, וזוכה למה שזוכה, אם יזכה לעמוד בניצחון מלחמה הזאת, אז הבן אדם, זה המבחן שלו, זה המבחן שלו, ובזה הוא זוכה למה שהוא צריך, אם הוא זוכה לנצח את המלחמה הזו. ועל כן מחמת שהכל נברא בשביל זה, על כן ברא השם דבח כל הבריאה מפעולות משונות מאוד, וכולם כמנצחים זה את זה. אז כל העולם כולו, הכל מלא ניצחונות, אבל עיקר קיומם, כשהניצחון הוא כרצון הבורא יתברך, שהטביע בהם הניצחון במזג השווה. הקדוש ברוך הוא עשה את זה, שהניצחון שבכל אחד שמוטבע בהם, הוא מוטבע באופן כזה, באופן שהתקיימו על הניצחון דייקה, שהוא במזג השווה. כל העולם מראה לנו אפשר להתקיים למרות שיש לנו טבעים הפוכים, למרות שיש לנו אינטרסים מנוגדים. אנחנו יכולים למצוא נוסחה שנתחבר ביחד, וכל אחד יסתדר עם השני, וביחד נקיים את העולם. כי ככה כל העולם עובד. אבל תכף שאחד מהיסודות עובר הגבול ומנצח יותר מדי, הרי נחרב הדבר. כי מזה בא כל החולה, כל המחלות באות מזה. רחמנא ליצלן, כידוע, שהכל בא שמתבטל האיזון, שמתגברת איזה מראה יותר מדי על המראות האחרות. והכל הוא רמז לאדם, שהכל נברא בשבילו, שידע שצריך להתגבר בניצחון גדול כל ימיו. אז זה בא לרמז לנו שאנחנו בתוך מלחמה, ואסור לוותר על המלחמה. קודם דיברנו שניצחון, שהוא לא בשביל העולם הבא, הוא לא ניצחון, להפך הוא מנצח את עצמו, אבל הניצחון שהוא מנצח את עצמו, את התאוות שלו, את עמדות רעות שלו, זה הניצחון, את זה כן שם כן רוצה. אבל הניצחון צריך להיות באמת לאמיתו, בשביל השם יתברך. אסור להגיד עכשיו, הוא מונע אותי, בגלל לא, אני לא מצליח, אני אלחם בו, אני אוריד אותו, ואני אכניע אותו, ואז אני אנצח. אופה, רגע, הגזמת, אתה הלכת קצת יותר מדי רחוק. אז צריך להיזהר, כי הניצחון צריך להיות באמת לאמיתו בשביל השם יתברך, של קיום התורה, בשביל קיום העולם שעומד על התורה והעבודה.
וגם לא שיהיה לו חס ושלום ניצחון של שקר, בשביל כבוד ותאוות עולם הזה. זה אדם אומר שהוא נלחם במלחמת קודש, מלחמת קודש, אתם יודעים כמה יהודים נהרגו במלחמות קודש של נוצרים, במלחמות קודש של מוסלמים, זה מלחמות קודש, רק איפה, איזה קודש, איפה הקודש? הכל, מלחמה יש פה, קודש אין כאן, ואדם מרמה את עצמו. תדעו לכם שמלחמות זה יצרה של צדיקים. המלחמות, המחלוקות, שנלחמים אחד, יש לצדיקים יצרה, כיוון שיש להם הרבה אמת, והם הולכים עם האמת שלהם, והשני מפריע, אז בשביל האמת הם נלחמים, ולא שמים לב, לא שמים לב, שהאמת האמיתית, שהיא לא ככה צריך להשיג את זה. נכון שיש לו רצון אמיתי, ונכון שהוא רוצה דבר אמת, אבל זו לא הדרך להשיג אותו. כי האמת האמיתית היא שצריך לחכות ולהמתין, להתפלל הרבה, ונצח את עצמו. ורק במקרים ממש, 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 ממש קיצוניים, אחרונים, שכבר, שרבנו אמר, אם משאירים מפתח קטן אני עובר. אם סוגרים לגמרי אני פורץ. אז בדרך כלל משאירים לו פתח קטן, בדרך כלל אדם לא מגיע למצב שכבר חנקו אותו לגמרי. מה אתה נלחם? אתה יש לך נשאר לך במקום לחיות, אתה עוד יש לך איפה לנשום, למה אתה רב? למה אתה תצעק להשם, תפלל להשם, הכל לטובתך, כל המצב הזה, הכל לטובתך. רק האדם אומר, לא, אני חייב בשביל השם, בשביל התפילה, בשביל זה, אני חייב לפרוץ. מה אתה פורץ? הרבי אמר לנו שום אופן. רק כשסוגרים לגמרי, רק כשאין, כבר חונקים אותו לגמרי, אז הוא פורץ. אבל עד אז, אם משאיר לו פתח קטן, עובר בפתח הקטן. ובזה אדם משקר את עצמו תמיד, לכן צריך לדעת שזה לא נכון, אין דבר, מראש צריך לדעת, זה לא נכון. המחשבות של לעשות מלחמה ולהיכנס ולהשיג פה איזה ניצחון, זה שקר, זה שקר מתחילתו, זה מושכל ראשון. רק אם הרבה הרבה הוא דוחה את זה ודוחה את זה ודוחה את זה, והמצב נהיה יותר גרוע ויותר גרוע ויותר גרוע, ייתכן אולי שאחרי הרבה הרבה זמן יכול באמת להיות שאין ברירה אחרת. אבל זה באמת אחרי המון המון זמן, וצריך להיות סבלן גדול מאוד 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 לפני שנשים לזה מלחמה, כי זה הכל רמאות, אדם מרמה את עצמו, שלא יהיה לו חסיד ניצחון של שקר, בשביל כבוד. מה? משהו מפריע לך לציבור, מה? כן, כן, כן. מה, לא תעשה, מה, כן, שהצמר יעלה מעצמו? יש תפילות, תפילות, הרבה תפילות לשם, מה עושים? אם אין דרך אחרת, לחפש דרך, צריך לחפש פתרון המחירת, בלי ניצחון, לא במלחמה. יש המון פתרונות לבעיות, ויש השם בעולם שהוא לא... פתרון כזה, פתרון כזה. שוב, בסדר, אני מבין. האם מצבים ש... אתה רואה שלפעמים עושים מלחמות. אבל זה באמת, צריך מאוד מאוד לזכך את הכוונה. אדם חייב להיות בטוח שעושה את זה לשם שמיים, כי האדם הוא שקרן. אדם הוא שקרן, עד שהוא לא, אפילו במדרגות הגבוהות, היצר הרע מטעה אותו, אברהם נראה לו כתלמיד חכם. היצר הרע נראה לו כתלמיד חכם, היצר הרע. אבל זה נראה לו בטוח, יש לו הוכחות ופלפולים, שזה באמת, זה שקר גמור. וזה קשה מאוד לזהות את זה, לכן כדי לא ליפול בזה, כדאי לוותר. כדאי לסבול. ולהמשיך להתפלל לבקש מהשם הרחבה בדבר הזה. עד שאלה אם כן, שוב, יש חכמים ואנשים שאין להם פניות, שאפשר להתייעץ איתה, והרבה לזכך את ההצעה לפני שלוקחים מקבלים את ההצעה הזאת. זו הצעה האחרונה שבאחרונות, אם בכלל מותר להשתמש איתה, בטח שלא עם נגד אשתו. זה בוודאי שלא. אשתו בבית, יש המון המון פעמים שסתירה אחת תפתור את הבעיות. זה לא יפתור שום בעיות. אשתו, אני אומר, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא חיים בעולם הזה. זה לא חייב להיות במכות, זה יכול להיות סתם מריבה, זה יכול להיות סתם שלא מסכים איתה. מה אתה לא מסכים איתה? תעשה מה שהיא מבקשת ותראה את ניסים ונפלאות. כן, סתם, אז הוא עומד על האמת, על התקציב, איזה תקציב? תקציב, יש לו תקציב, כל מיני דברים. לפעמים זה נכון, יש לתת לכל מה שהיא רוצה, אבל יש המון, המון דברים שסתם, סתם לחינם, רבים בבית, אין לה, תוותר לה, אז תוכל קצת פחות אחר כך. זה במיליון פנים, שזה בתוך בית הכנסת, וזה נמצא בבית, ובין החברים, בכל מיני מקומות זה נמצא. במשפחה, עם חמיב, על ברית מילה, כל מיני דברים. אדם רוצה לתת את הברית מילה לרב של השכונה, והחמיב אומר, לא מלא ברית מילה, תתן את זה לי, את הצנדקאות, ואז הוא רב עם חמיב. שאל רב. בסדר, כל מיני. מה? כן, התיקון לרע עין זה אמת. זה אמת, לדעת שהוא לא שווה, שהוא לא כלום, מי אני באמת. זה לוקח הרבה הרבה זמן לאדם לדעת מי הוא באמת. כי אנחנו מלאים דמיונות על עצמנו גם כן. וכל אחד חושב שהוא, לפחות במדרגה הזאת, הוא כבר לא משיח, זה הוא כבר מבין. אבל בסדר, אבל לקבל שאני מדרגה, שאפילו המצלמה לא יכולה לראות איפה המצלמה, איפה המדרגה, זה קשה מאוד לקבל את זה. ועל כן, אפילו מי שנראה לו, עכשיו דברי רבי נתן, על כן אפילו מי שנראה לו שכוונתו אל האמת, שרוצה בניצחון בשביל לגמור איזה מצווה, או דבר שבקדושה, אף על פי שבזה צריך להיות חזק מאוד, חייבים לעשות את המצווה, חייבים לגמור דבר שבקדושה, אף על פי כן צריך להסתכל היטב, שלא יגיע חורבן והריסה חס ושלום על ידי זה.
זה צריך לבדוק טוב, מה אני אשיג על ידי זה? זה לא יהרוס יותר המלחמה? כי שנוא היא המחלוקת. המחלוקת זה דבר שנוא, כזו שהוא שונא את המחלוקת, וגדול השלום. על כן צריכים להשתדל למעט במחלוקת בכל מה דאפשר. כל הזמן שעוד יכול לסבול, תסבול ואל תעשה מריבות. אז תסבול קצת, מה יקרה? זה רק עולם הזה, יש עולם הבא. לעתיד לעבוד, ירחיבו לך פי מיליון על זה שאתה עכשיו הצטמצמת. העיקר שאתה תפס את השנאה הזאת, את הדבר המסנוי הזה, את המחלוקת, את המריבה. וכן צריך להשתדל למעט במחלוקת בכל מה דאפשר. אף על פי שנדמה לו שחולק לשם שמיים. אפילו שהוא חושב שזה מהכוונה שלו לשמיים, והוא כבר בטוח, הוא כבר ברר, והוא כבר סבל הרבה, ועכשיו זה לשמיים בוודאי, אף על פי כן. אם אפשר בלי, אז עדיף בלי. מכל שכן וכל שכן, שצריך להסתכל על עצמו עם כוונתו לשמיים, באמת אני רוצה לשמיים, אדם צריך לבדוק את עצמו, להסתכל באמת על עצמו. כי הלב יודע אם להקל, אם להקלקלות. הלב של האדם יודע באמת אם הוא לא מרמה את עצמו. רק שקשה לעמוד מול הלב הזה. האדם רוצה להתעלם מהתחושות האמיתיות שהלב הזה, שהלב שלו יודע. אז צריך לזה הרבה אמת והרבה זמן ויישוב הדעת לעמוד עם עצמו ולבדוק באמת מה עם הלב שלו, אם באמת באמת הוא מתכוון לשם שמיים. ועל כן כשרואים את חברו, נחזור חזרה לברכת ראייה, כשרואים את חברו שחביב עליו, זה יקר מאוד מאוד, עם כל השנים האלה הוא לא רב איתו ולא עוד לא נפרדו, אז זה יקר מאוד מאוד, שני אנשים כאלה, וכל התורה תלויה בזה, כמו שכתוב ואהבת לרעך כמוך, הכל תלוי בחברות, באהבה בין החברים. ואמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה, אהבה בין החברים זה כלל בתורה, כי כל בני אדם משונים בדעותיהם זה מזה. אין דבר כזה שהם מתאימים אחד לשני. אין דבר כזה. שני אנשים, הם רבים אחד עם השני, הם שונים אחד, הם הפכים אחד לשני. אם הם ישנו או לא, זה תלוי בהם, אבל הם הפכים אחד לשני. והכל מחמת בחינה הנ"ל, שהשם יתברך ברא הכל בשינויים רבים לאין קץ, וכל אדם דעתו משונה מחברו. ובקדושה צריכים כל הבחינות הנ"ל. זה שהוא הפוך ממני, זה לא כי הוא יצא פה, היה פה איזה טעות, יצא פה איזה מוצר אחד לא מוצלח. זה צריך את הבניין של החבר שלך גם כן, כמו שצריך אותך. ובקדושה צריכים כל הבחינות שכתבנו, ליאן התמזגות ארבע יסודות, כי כל המידות והדעות של כל אדם הוא כפי התגברות היסודות שבו. גם הדעות שבאדם זה כפי התגברות היסודות שבתוכו, שמהם כל המידות. שמי שמתגבר ביותר יסוד זה, הוא חזק באותה מידה, ודעתו נוטה לזה, לכן יש לו נטייה בכיוון כזה. וחברו להפך, חברו יש לו התגברות של יסוד אחר, אז יש לו נטייה למידה אחרת, ואז הוא פותר אחרת את הבעיות. ובקדושה, משכוונתו אל האמת, צריך בוודאי להיות חזק מאוד בדעתו ובמילותיו הטובים שבחר לו. אז אדם שבחר לו דרך, לפי טבעו, לפי מה שהוא יודע שנכון לו, הוא חייב להיות חזק מאוד בדרך הזו, ובדרך הישר שבחר לו. לבלי להניח את עצמו להתנצח חסבי שלו משום אדם, ואסור לו לתת לאף אחד להטות אותו מהדרך שלו. זה כתוב בפירוש של הגאון מווילנה על ספר משלי. יש פה אולי פירוש של הגאון? ספר משלי? טוב, ייקח זמן לחפש, חבל. אני אגיד לכם בעל פה. כן, יופי, זה יהיה טוב לראות את זה בפנים. שיהיה שיעור לפואת חיים בן מזל. ירצון, כן, ירצון. אמן. מספר לרב שאדם נכנס כל הפרוע לי, נכנס לבית כנסת, מה פתאום זה מפריע לו והוא מפריע לו וזה מציק לו והדפים של ההוא הדוחק של... איך יש לך זמן לראות אופניים? זה, יש לך זמן לראות הכל, זה הבא. כן, כן. פעם הרב ברלנד, שהוא למד את ההלכה, יש הלכה שמי שמדבר בתפילה, זה צריך להוכיח אותו. הוא שאל את הרב, את הסטייפלר, את הרב קניבסקי, אבא של הרב חיים קניבסקי, הוא שאל אותו איך מקיימים את ההלכה, איך אפשר לקיים את ההלכה הזאת, להעיר לאנשים שמדברים, אז הבא לו הרב קניבסקי, אל תראה. כתוב שאנחנו, מי שרואה, אנשים מדברים, אל תראה. כן, אז זה לא שיטה, לא מצאנו. אולי זה פה. אז זה לא שיטה אחרי ברסלב רק. זה כל מי שיש לו דעת תורה יודע את הסוד הזה. במשניות אין הגאון, אין פירוש של הגאון. לא, ליד במשניות. איזה מפתיע רוצה? ספר משלי. יש פה סרט. יש משלי מלבים, יש לי למעלה עכשיו. טוב, אני אגיד לכם בעל פה, שמה כתוב... יש פסוק, בספר נחשב שזה בפרק י' ד' כתוב, הולך ביושרו ירא השם, ונלוז דרכיו בו זהו. הולך ביושרו ירא השם, אז מסביר הגאון מווילנה, מה זה הולך ביושרו ירא השם? מי שהולך ביושרו, בדרך היושר שלו, הוא ירא השם. אף על פי שבעיני הבריות הוא רע, כי הם לא יודעים מה שצריך לו. אז הם חושבים שזה דרך רע, אבל הוא יודע שזה מה שצריך לו, והוא בוחר בדרך הזו, זה נקרא ירא השם, למרות שכולם אומרים שזה לא נכון, הדרך שהוא בחר לו.
ככה הוא מסביר שם, הולך ביושרו, זה נקרא ירא השם. שהוא חזק מאוד, יודע שזה הדרך נכונה לי. אפילו שמתנגדים לו ואומרים לו שזה לא נכון, אני יודע שזה נכון, אני יודע, אני מכיר, אתם לא מכירים אותי, לכן אתם אומרים שזה לא נכון. אם אתם יודעים מי אני, הייתם מסכימים איתי. אז זה נקרא הולך, זה נקרא ירא השם, שהולך ביושרו. אז זה מה שאומר פה גם רבי נתן, ומי שבכוונתו אל האמת, צריך בוודאי להיות חזק מאוד בדעתו ובמידותיו הטובים שבחר לו. זה הדרך שאני בחרתי לי, ולפי דעתי, איך שאני מכיר את עצמי, זה מה שאני צריך. אז זהו, ובדרך הישר שבחר לו, לבלי להניח את עצמו להתנצח, אז זה לא משום אדם. ואף אחד לא יגיד לי פה מה לעשות. כי צריכים להיות אז כנמר, בעבודתו יתברך כידוע. זה ניצחון דקדושה. זה אני חייב, את הדרך הזו, אני חייב ללכת בה, כי זה הדרך, זה האמת, זה התורה מחייבת אותי. אבל אף על פי כן, למרות שיודע מה הוא צריך, ומה הוא חייב, ומה הדרך שלו, צריכים שלו יהיה ניצחון. נכון יותר מדי. צריך להיזהר שלא יחציל עכשיו לשפוך אש וגופות על כל הסביבות שלו בגלל שיש לו איזה דרך. שלא יהיה שונא לחברו בשביל שלא מתנהג בדרכו. עכשיו הוא רוצה שכולם יתנהגו איתו, שכולם יסתדרו איתו. נניח אחד שהוא לא יכול, קשה לו לכוון בתפילה. קשה לו. והוא גילה שכשהוא מתפלל בכל רם, אז זה קל לו. אז הצעקות תופס לו את המחשבה ומכניס אותו לתוך המילים של התפילה, והמחשבה שלו מרוכזת. אז הוא מתפלל בקולות ובצעקות, בסוף אתה מתחיל להשתגע, תשתו, אתה מפריע לכולם, אז עכשיו הוא יכול להתחיל לריב עם כולם, כתוב כל הספרים, תפילה בכוח, והאמת איתו, נכון? האמת איתו, הוא בוודאי צודק, רק מה לעשות, שיש פה אנשים מסביבם, אז לעשות מלחמה איתם, זה עד כאן, זה כבר לא. איך להסתדר איתם, זה עוד שאלה, איך הם יסתדרו איתו, איך הם יסתדרו להסתדר איתם, זה בעיה, אנשים שלא רגילים בזה, זה מאוד קשה להם לסבול אחד כזה שצורח באמצע התפילה והוא משתגע והופכת להם את כל העניין. להם לא חייבים לו, עכשיו 20 אנשים לא חייבים בתפילה, בגלל שהוא מכוון בתפילה. אז כן, אז יש פה, צריך למצוא את הדרך, צריך למצוא את השלום. אבל הכל פנים, הוא צריך לדעת שזה שלא מסכימים איתו, לא מאפשרים לו את זה, לא לכעוס עליהם ולא לשנוא אותם, שלא יהיה שונא לחברו בשביל שלא מתנהג בדרכו, הם לא יכולים להתנהג איתך, הם לא מתאים, אנשים זקנים, אנשים מבוגרים, אנשים, הם כן מכוונים, לא צריכים את זה, מה? אין, זה הדרך שלך, ואתה צריך לדעת שזה הדרך שלהם, ואפילו זה לא הדרך שלהם, אפילו שהם טועים כולם, מה לעשות? אי אפשר עכשיו להכריח אותם ולשנוא אותם בגלל שלא מתנהגים בדרך שלו, ויתנהג עם חברו במזג השווה. צריך למצוא את הקו השווה, את האיזון בין שניהם שיוכלו, היה סיפור עם רב גצ'ה באומן, רב גצ'ה היה אחד עובדי השם הגדולים, והוא היה מוחא כפיים, עם צעקות, כולם התפללו בצעקות. זה היה, התפילה בברסלב תמיד היה חזק בכל רם, היה, אי אפשר, מי שלא רגיל לא יכול להיות בבית כנסת. אבא שלי זיכרונו לברכה פעם באה. עמידה? לא, מה פתאום? לא בעמידה. עמידה אסור. לא, כל הקשר התפילה, לפני ואחרי. אבא שלי, זיכרונו לברכה, פעם בא לבית כנסת, לשוב ובנים, שהתפללנו. הוא לא יכל להחזיק דקה, הוא יצא החוצה. הוא לא יכל לסבול, זה רעש, אם ניסיתי לשמוע את זה אחר כך באוזניים שלו, אי אפשר. מי שגם כן מתפלל ככה, זה אדרבה, זה מנתק אותו מכל העולם. זה מרכז את הבן אדם בתוך התפילה, ודווקא הקולות הנוראים האלה, אותו דבר בלימוד תורה. בכנסת ישיבת מיר, הוא שמע שם רעש אימים, זה רעש כזה, כולם לומדים, וברידך, וזה שם מאות אנשים באולם אחד, רעש אימים. אז איך הם מתרכזים? אדרבה, הרעש הזה מנתק את כל העולם מהם, הם לבד לגמרי, כל זוג, כל צוות שלומדים ועסקים בלימוד הזה, הם לא שומעים אף אחד חוץ מאשר אחד את השני, זה גורם ריכוז עצום, אבל זה דווקא עם כולם שם ביחד. אבל אם זה אחד לבד, אז ככה, על כל פנים, צריך לזה שלא יסור לי לחברו בשביל שלא מתנהג בדרכו. והתנהג עם חברו במזג השווה. דיינו, דאף על פי שצריך להיות חזק מאוד בדרכו הטוב, הוא חייב להמשיך להתפלל בכל רם, ואם הוא לא יכול בנסת הזה, שיכבד בנסת אחר. או שאולי יתפלל ביחיד, אם אולי אם הוא יהיה מותר לו כבר באופן כזה, צריך לשאול רב, אם מותר באופן כזה להתפלל ביחיד. ימצא את העצה בשבילו, או שימצא איזה דרך להשתלב איתם, להגיע, אולי יתפלל רק חצי ממשהו, סיפרתי לכם על רב גצ'ה, שהוא לא היה צועק, כי כולם היו צועקים, זה לא הפריע, אבל היה מוחא כפיים, גם ב-18, גם בעמידה, מחיאות כפיים כאלה, שפוצצו את הבית כנסת, לא יודע איזה ידיים היה לו, אבל זה היה מבלבל את כולם. אז ביקשו ממנו שיפסיק, שזה מבלבל אותם. הוא אמר, אני לא יכול, אני לא יודע, כי באמת, אדם שמוחא כפיים בתפילה, הוא לא יודע שמוחא כפיים באותו זמן. כי הוא מוחא כפיים מחמת הדבקות, הוא לא מוחא כפיים בשביל, זה לא איזה מין טכניקה כזאת להתפלל במחיאות כפיים. מחיאות כפיים זה חלק מהתפילה, זה נובע מתוכו, הוא לא יודע שהוא מוחא כפיים בשעה שהוא מוחא כפיים. ככה אמר לנו רבי יצחק, שאם אדם יודע שהוא מוחא כפיים בתפילה, זה מחשבה זרה, אסור לו. אסור למחוא כפיים בצורה כזאת. רק שזה, ואצלו זה היה באמת, זה פשוט זה נבע מתוכו, מתוך דבקות, מתוך רצון לדבק בהשם ושמחה והתלהבות הנפש. אז אמרו, לשים כפפות. עידוד עצמי.
זה באמת, אדם לא יודע, אני יכול להעיד עליכם, אדם לא יודע, זה בא פשוט מבפנים, זה חלק מהתפילה. אז הם עושים כפפות, זה בא, זה פחות, זה לא יעשה רעש. אז הוא שם כפפות, ואחרי שתי שניות הוא העיף את הכפפות. כן, הוא ניסה. אז הוא שומץ? לא, הוא לא יכול, זה אי אפשר. תנסי בעצמך, אתה תראה. אי אפשר, זה לא נותן את ה... זה לא נותן... זה לא נותן את מה שאתה מחיאת כפיים, המחיאת כפיים היא באה לבטא איזה משהו בנפש, ברגש של האדם אל הקדוש ברוך הוא בשעת התפילה. וזה לא נותן את זה. הכפפות מפריעות. הוא העיף את התפילות, הכפפות. אז רואים אבל שהם ניסו, זה הפריע, ניסו, חיפשו את הדרך, לא עשו מלחמה, לא העיפו אותו בבית כנסת. ניסו, תמצאו דרכים, ככה מחפשים את סוד, עד שמוצאים. אז זה דרך שאפשר להסתדר ביחד, אבל לא לריב. זה הכלל והיסוד, לא להיכנס תוך מריבה, לא להיכנס תוך מחלוקת. כי אף על פי שצריך להיות חזק מאוד בדרכו הטוב, אף על פי כן יסתכל על חברו גם כן בעין טובה. וישתדל למצוא בחברו גם כן איזה טוב. באופן שיהיה לו אהבה עם חברו, שיבין שהוא לא רוצה דווקא נגדו, הוא עושה ככה, כי זה הדרך שלו, זה הדעת שלו, זה ככה זה, הוא לא מתכוון נגדי בכלל. ולא יהיה לו עין רע בחברו חס ושלום, גם עם אשתו, אותו דבר בבית. הרבה פעמים אדם חושב שאשתו עושה דווקא נגדו, זה לא נכון. היא בדרך כלל לא עושה דווקא נגדו. לפעמים הוא כזה מעצבן שאי אפשר אחרת, אז היא עושה דווקא נגדו. אז גם את זה צריך לסבול. כשיבין שהוא כל כך מעצבן, שהיא כבר לא יכולה לסבול, היא כבר חייבת לדקור אותו קצת. אפילו סתם דוקרת אותו, מה יש אשתו? אסור לך לדקור אותו קצת, אז שתוק. כן, סך הכל, למה נכנס למלחמות? לא יקרה שום דבר. בדרך כלל, כל מה שקורה בבית בין איש ואשתו, היא לא מתכוונת כנגדה, היא לא מתכוונת כנגדו, הוא לא מתכוונת כנגדה. זה רק כיוון שהם שונים, אז זה יוצא אחרת. ועד שהם לא ילמדו להכיר אחד את השני ולקבל אחד את השני, הם לא ימצאו את הדרך המשותפת, הם לא ימצאו את הדרך שטובה לשניהם. אבל אם יש לו עין טובה, והוא מקבל את זה, וסובל את השני שהוא הפך רצונו, ושמתנהג שלא כדרכו, לאט לאט, מה הם מוצאים לעצמם מפיק לבד? לא צריך להתאמץ יותר מדי, פשוט לסבול את זה בינתיים. לסבול את זה עד שזה ישתלב, זה בסוף משתלב. אז אם לא יהיה לו עין רע בחברו, אז יוכל לקבל רמזים טובים לעבודתו את ברך מכל אדם שבעולם שיפגע בו. הוא אומר, פתאום יפתח לו אפיק חדש, הוא יזכר פתאום שיש בורא לעולם. כי את זה בתור במחלוקת אף אחד לא זוכר. שיש מלחמה, שיש מחלוקת, את הבורא אף אחד לא זוכר. יש סיפור מפורסם, אחד הרבנים שבא אליו דין תורה לאיזה קרקע, פלוני אומר שהקרקע שלו, פלוני טוען שלא נכון, הקרקע היא שלו. הם באו לרב לדין תורה, הרב שומע את הטענה של זה, אומר להם, אני הייתי רוצה לראות את הקרקע. אז בסדר, לקחו אותו לקרקע, אז הרב התכופף, שם את האוזן על הקרקע, אומר פלא פלאים, פלא פלאים, זה אומר שהיא שלו, זה אומר שהקרקע שלו, והקרקע אומרת יש שניכם שלה. כן, זה שוכחים שאת המחלוקת, שבסוף מתים. יש בורא לעולם, ואדם כזה שהוא מצליח לעצור את עצמו ולסבול את השני שמציר לו ומצק לו, כי יש לו דעה אחרת, הוא נזכר שיש בורא לעולם. פתאום נפתח לו אפיק חדש, יש בורא לעולם, ואצלו יש את כל הפתרונות, הוא יכול לחבר את כל ההפכים. ואז הוא יכול ללמוד רמזים מכל אדם שבעולם, מבחינת מכל מדי מלמדי השכלתי. כי אינו מתיירא שחברו חס ושלום ידיחו מן האמת שבליבו חלילה. אני יודע את האמת שלי, הוא לא מפחד שהשני שיש לו דעת אחרת יבלבל אותי. אני יודע את שלי, אני יודע שהוא בדרך אחרת, נמצא את ההסדר. בינתיים קשה לי, בינתיים יחפל בלחש, כי הם לא יכולים לסבול את הכל רם, אז בינתיים יחפל בלחש עד שנמצא את העצה. אבל אז הוא מוכן לסבול, שהוא מוכן לסבול ולהתבטל ולקבל את השני, אז נפתח לו אפיק חדש, כי הוא חזק בדעתו ובדרכו הטוב מאוד כראוי. הוא חזק בזה, הוא רוצה את השם. אך אף על פי כן אינו רעה בחברו, הוא מסתכל על החבר בעין טובה ואוהב את חברו גם כן, אף על פי שאינו הולך בדרכו. כי אולי הוא צריך ללך באותו הדרך שבחר לו, אולי החבר הולך בדרך שנכונה לו, ומה שאני עושה בכלל לא מתאים לו. כי אולי לפי שורש נשמתו צריך ללך בדרך זה, אולי הנשמה שלו היא צריכה את הדרך ההיא דווקא. ואפילו אם רואה שחברו אינו הולך בדרך הישר, הוא רואה בפירוש, זה ודאי שלו, זה דרך לא טובה, זה ודאי שדרך לא טובה, אף על פי כן הוא דל אותו לקו זכות, ומשתדל למצוא בו גם כן איזה נקודה טובה, כאשר איזרנו הוזל על זה מאוד, אז הוא רואה שהוא הולך בדרך לא טובה, ולכן הוא מפריע לי, כי אני מפריע לדרך הרעה שלו. גם אז, לא עושות מלחמות, זה עוד לא סיבה למלחמה. צריך להבין שקשה לו לדון אותו לקו זכות, אולי הוא עוד לא יודע, אולי...
אולי הוא מתפלל על זה והוא עוד לא מצליח, לא יודע למצוא, אתה צריך לקחת כל דוגמה ודוגמה, למצוא את הקו זכות, כי זה שהוא עושה דבר לא טוב, זה בוודאי, זה ברור. הרבה פעמים רואים את זה, שאי אפשר לדון את המעשה לקו זכות, אבל את הבן אדם, אפשר לדון אותו לקו זכות למה הוא עושה את זה, ואם זה מפריע לי, אז זה מפריע לי, אז נחכה קצת עד שנמצא דרך להסתדר איתו. כאשר יזירה נוזל על זה מאוד, לדון לקו זכות כל אחד, כמובן בדבריו הקדושים בכמה מקומות. ואם אפשר לא לדבר עם חברו באמת ובתמימות, בלי ניצחון של שקר, שזה דבר מאוד קשה, אבל לפעמים אפשר לתות חברו אל האמת, להשיב לו דרך הישר, מה טוב ומה נעים. אז אם זה חבר כזה, אדם כזה שאפשר לדבר אליו, אז מה טוב אם אפשר לדבר איתו, להראות לו, להסביר לו, לברר לו שהוא הולך בדרך לא טובה. ואם לא, כמו שזה בדרך כלל שאי אפשר, שהוא בטוח שזה הדרך הנכונה ולא אכפת לו בכלל משום דבר, אף על פי כן, אני לא שונא אותו. אני לא שונא אותו, אני מבין אותו. זה, יש לו חיים קשים, והדרך הזו יש לו קצת מנוחה, יש לו קצת נייחה. למה שיעזוב את זה? אדרבה, אוהב אותו גם כן, אוהב אותו גם כן. כי משתדל למצוא בו גם כן נקודות טובות, כדי שהוא יוכל להתמזג עמו, ולאהוב את עצמו עמו. צריך לאהוב אותו, למצוא בו טוב, להתחבר איתו. וזה עיקר קיום העולם. לא צריך להיות חבר שלו, אם הוא מחלל שבת, ועובר על כל העבירות, לא יודע, כל הסביבה שלו, הכל פריצות, אז לא צריך להיות חבר שלו. לא צריך להתחבר איתו בפועל, אבל הכל פעם להתחבר איתו בלב. שבכל זאת אח שלי. אז הוא טועה מאוד, והוא הולך בדרך לא טובה, מאוד לא טובה, אבל אסור לשנוא אותו, אסור בשום אופן לשנוא אותו, וזה עיקר קיום העולם. כי בהכרח שניצחון ושינוי דעות, זה חייב להיות שכל אחד ימצא לעצמו דרך אחרת, כי אין שני בני אדם שווים, אבל צריכים שיהיה ביניהם התמזגות והכרעה לטובה. החיבור וההכרעה ביניהם צריך להיות לטובה, שלא ייתנו אחיזה חס ושלום להרע עין שמפיל שכרחה חס ושלום. נתרע עין צריך לדחות משם, לא לראות שום דבר רע בשני. כי האדם צריך לשבת בכל מה שרואה בעיניו, יזכיר את עצמו בהשם יתברך. זה הסוד תמיד, זה היסוד והסוד שיש השם בעולם. אחרי הכל, ואחרי כל הקלקולים, ואחרי כל הבלבולים, ואחרי כל העימותים שנוצרים בין בני האדם, יש השם מעל כל זה. והקדוש ברוך הוא כולל את כולנו, והוא ברא את כולנו, ולכל אחד, בכל אחד יש צורך. ואם האדם יעשה את זה, כי האדם צריך שבכל מה שרואה ביניהם, יזכיר את עצמו בהשם יתברך, על ידי הרמזים, שהשם דרך מרמז לו בכל דבר. כי בכל דבר יש רמזים שהקדוש ברוך הוא קורא לו, המלך קורא לך. ובפרט שרואים את חברו שיכולים לדבר עמו בפרט. פירוש מהתכלית, כי בני אדם יכולים הרבה יותר להזכיר את עצמם בהשם. כי כשאדם רואה שנפל עץ, הוא לא יכול לדבר עם העץ לשאול אותו למה נפלת, מה התכוונת, מה הרמז בזה. העץ לא מדבר, אבל כשהוא פוגש חבר, החבר יכול לדבר איתו. אפשר לשמוע מהחבר דברים ששכחתי אותם מזמן, שאצלו, אצל החבר הזה, עכשיו הם חיים, הם חזקים, הם חמים. ואתה מדבר איתו, פתאום הוא מזכיר לך דברים שאני יודע אותם, רק אני נרדמתי בהם, התקררתי בהם, פתאום החבר מחמם אותו. אז ודאי שפגישה עם חבר זה דבר שיכול לקרב אותו מאוד אל התכלית, לקרב אותו מאוד להשם. זה גם כן הזהיר אותנו, מאוד, מאוד, מאוד הרב הזהיר אותנו על זה, שנפגשים יחד, לא להתבייש לדבר דברי תורה. יש כזה מין יצר רע כזה, שנפגשים שני אנשים שהוא לא מייז לדבר איתו בדברי תורה. כל הזמן עכשיו, 3 שעות האחרונות, אני לא עסקתי בתורה בכלל, לא חשבתי על תורה בכלל, רק שפוגש אותו, אני צריך לדבר דברי תורה. זה צביעות כזאת. מה, אני עושה את עצמי צדיק? יש כזה מין יצר רע כזה, ודווקא צריך להתגבר על הדבר הזה, כי נפגשת עם חבר בשביל להיזכר בהשם, להיזכר לחזור אל התורה, לחזור אל הקדושה. נכון שמה שהיה היה, והוא עסק עכשיו במה שהוא עסק, אבל הפגישה עם החבר זה מין בית מקדש קטן. עכשיו באמת יש בכל זימן לך בשביל לדבר איתו מהתכלית, צריך לדבר כן מהתכלית, כן דיבור של תורה, להגיד לו זה דבר, אפילו דבר פשוט, לא צריך לחדש לו חידוש, זה עוד יצר הרע. מה אני אגיד לו? מה אני אגיד לו? אין לי שום דבר להגיד לו. מה אני אגיד לו? מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. זה מה אני אגיד? כן, תגיד לו את זה, תגיד לו מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. תגיד לו, תגיד לו מה? לא משנה, תאמין לי שלא משנה. לא משנה, יגיד לו דבר שבקדושה, השני ישיב לו איזה משהו על זה, זה יתחיל להתגלגל, עד שימצא אפיק והם יתחברו בדיבורים טובים. אבל בגלל ששניהם מתביישים, כל אחד רוצה, מתבייש להראות את עצמו כאילו שהוא צדיק, אז מתחילים לדבר על שטויות ונפרדים בלי שאמרו שום דבר. רבי יצחק המזכיר הרבה יש מאמר זוהר, ששני אנשים נפגשים, אומר הזוהר, כמה עולמות התהפיכו בגיניו. שכמה עולמות הקדוש ברוך הוא הפך כדי להפגיש את שני האנשים האלה יחד. אז היה אומר לו, תדעו לכם, אתה פוגש מישהו, תדע, הקדוש ברוך הוא הפך עולמות שלי, שתפגוש אותו, תגיד איזה מילה מהצדיק, תזכיר את הצדיק, שיש צדיק בעולם. זה הדבר הכי חשוב בעולם, הדבר הכי חשוב לדבר בו, זה להזכיר לאנשים שיש צדיק בעולם. שיש בעולם הזה בן אדם שמסתדר עם העולם הזה, שהעולם הזה לא מבלבל אותו. ומי שדבוק באיש הזה גם הוא זוכה לצאת, כמו שאמרנו מקודם, שיאנה מזרע יוסף קטינה, שלושת בוערה עין. אם נבין, נזכר תמיד בצדיק, אנחנו ננצל מכל
מכל הרעין, מכל השנאה, מכל הדברים הרעים. אז לכן בפרט שרואים את חברו, שיכולים לדבר עמו בפירוש מהתכלית, כי בכל עת שפוגעים באיזה אדם, בפרט בחברו החביב עליו, צריכים תכף להזכיר את עצמו בתכלית העולם הבא. ורבי נתן גם אומר את זה פה, סיפרתי לכם, אמרתי לכם מהרב, אמרתי לכם מרב לוי יצחק, הנה זה פה, שישר צריך להזכיר את עצמו, אדם פוגש חבר, צריך ישר להיזכר בהשם. כי מהאדם יכולים להבין ולשמוע ביותר רמזים, שמנת זיכרון. כי מכל הדברים שבעולם יכולים לשמוע ולהבין רמזים. כמו שכתוב, כשאלנה בהמות ותורך, ועוף השמיים יגד לך, או שיח לארץ ותורך, ויספרו לך דגי הים, זה פסוקים באיוב, בהמות יספרו לך שיש השם בעולם. עוף השמיים יגיד לך, שיח לארץ, הדגים יספרו לך, הדגים יספרו לכם, ראיתם את הדגים? הם מספרים שיש השם בעולם, כך אומר איוב, איוב היה שומע את הדגים. זה מה שכתוב בשלמה, ודבר על העצים. שלמה היה שומע את זה מהעצים, מן הארץ אשר בלבנון ודאי זו אשר יוצא בקיר. הוא היה שומע רמזים ומשלים מהארזים, מהאזוב, וזוב זה העץ הכי קטן, הארץ זה העץ הכי נמוך. מה? יכול אפילו שכח. ו? הוא שכח? עם נשב וזה, נשב איתו את לבבו. זה טוב, כן, כל אומר שלמה חטא אינו אלא טועה, אבל בכל זאת, חתום. מדבר על הבהמה, אז הוא היה רואה רמזים בבהמות, דיינו שהיה מבין מכולם רמזים, להבין מהם גדולתו של הצר בראשית, ולהתקרב על ידי כולם, לעבודת השם יתברך, כל דבר היה מקרב אותו להשם, להגיד איזה מילה, מה זה להתקרב להשם? לדבר אליו, אדם מדבר אל השם, הוא מתקרב אליו, זה, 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 זה ישר, וזה תמיד אפשר, אבל מבחר כל הבריאה הוא האדם, שגדרו חי מדבר, שממנו יכולים להבין רמזים יותר מכולם, כי בו רואים גדולת הבורא יותר מכולם, וגם יש בו דעה ודיבור, ויכולים לדבר עמו ולשמוע ממנו רמזים, בהתגלה ובהתקסה, ביותר מכולם. אבל לעומת זה, יש חיסרון באדם ביותר מכולם, כשהוא פוגש אז נופל איזה עץ, אז זה לא מבלבל אותו, לא מפיל אותו מעבודת השם, אבל בן אדם הוא מסוכן, כי מחמת שאדם הוא בעל בחירה ובעל ניצחון ביותר, ויכול להיות בהפך חס ושלום, יכול להיות שאותו בן אדם דווקא יבלבל אותו, שחברו יתה דעתו מן האמת, מחמת ניצחונו הרע, שלא יכול לסבול האמת, מי יודע מי זה החבר הזה, כי ניצחון אינו סובל את האמת, על כן מישהו בר דעת וחפץ באמת צריך להשכיל על דרכיו. אז לכן צריך להיות זהיר ולברר ולבדוק כל דרך שהוא הולך בה, כשפוגע עם האדם שיראה לי נצל מנת רעה עין בכל הבחינות, תסתכל בו אם הוא לא מסכן אותך, אם הוא לא מטה אותך מן האמת, ואם יש לו עין רעה או שיש לו דעות של עין רעה, אז תיזהר לי נצל מזה, והעיקר הוא האמת, העיקר הוא לא לסנוע אותו מחמת זה, שיהיה חזק באמת בתכלית, ואף על פי כן ימצא גם בחברו נקודות טובות ויואב אותו. זה הנקודה, אף פעם לא לשנוע אותו. לפעמים מגיע אדם, צריך להיזהר ממנו, יש לו דעות אחרות, יש לו דעות זרות, יש לו דעות מסוכנות, לפעמים הוא רוצה לנצח אותי, לפעמים אני מרגיז אותו, לפעמים אני מפריע לו, כי יש לפעמים שאני מפריע לו, יש קבוצה של חסידים מאוד מאוד יקרה בברסלב, שהם רוצים לעלות את רבינו לארץ ישראל, וכל הכוונה שלנו לשם שמיים, אנחנו עושים הכל כזה שהם לא יצליחו. זה, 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 זה מלחמה קשה מאוד בין שני פלגים, ששניהם רוצים את האמת מרוב אהבה אדירה לרבנו. כולם אוהבים את רבנו אהבה עצומה, ודעות הפוכות לגמרי. אלה אומרים להביא אותו, אומרים בשום אופן לא לגעת, לא להזיז אותו. אז, אז, אז מה? אז, אז אלה מפריעים לאלה. ובכל זאת, אז צריך לעשות דדת, אני חייב לעשות את שלי. אני עכשיו בכיתה של אלה שאומרים לא להעביר אותו לארץ. אבל אלה שכן, צריך לדעת שהם כולם צדיקים יותר ממני, והם אוהבים את רבנו יותר ממני. רק מה אני יכול לעשות? שאני לא יכול להרשות את זה. ואני אעשה כל מה שאני יכול כדי שלא, לא לעשות את זה. אבל אסור לסנוע אותם בשביל זה. אז זה מה שאומר, שלפעמים צריך להיזהר, ולהיזהר מה שאני, יכול להיות שמלחמת הניצחון שלו, אפילו שניצחון די קדושה, אז הוא יפעל דברים, הם פועלים עם נשיא ארצות הברית. הם מדברים עם נשיא ארצות הברית לעשות את זה. הם לא קוטלי קנים. יש להם כוחות אדירים, ואם לפי דעתי הם טועים, אז אני צריך לעשות מאמצים אדירים גם כדי לעצור אותם, אבל שוב, לא לתת לזה שום אחיזה בלב, לשנוא אותם, אלא להפך, לדעת שאנחנו חסידים של אותו הרבי, ושאנחנו רוצים את הטובה של כל העולם כולו כמו אותו הרבי, רק שיש לנו דעות שונות, זה הכל. ואז אם אדם זוכה לזה, לדעת שהוא חייב לעשות את שלו, ואפילו לעמוד נגד חברו, אבל לא לשנוא אותו, אז יכול לשמוע ולהבין רמזים מכל אדם שבעולם. ובשביל זה צריך לברך שהחיינו כשרואה חברו החביב עליו. לכן כשרואה חבר שיש איתו אהבה, והם לא שונאים זה את זה, הוא אומר שהחיינו, כי זה עיקר החיות, שהחיים שלו מלאים טוב, מלאים, הוא רק רואה טוב, הוא לא רואה רע. אין לו שום דבר שיפריע בחיים שלו. כי זה עיקר הקיום והחיות של כל הדברים, ובפרט של האדם, כשיש אהבה ושלום, שנת התמזגות היסודות כראוי, שהכל מתחבר כמו שצריך, זה הקיום של כל הדברים, שעל זה עיקר החיות וקיום העולם, זה מנת שחיינו וקיימנו, שזה החיות וזה הקיום, והגענו לזמן הזה, זה רמז לשלוש בחינות הנ"ל, שעל ידם שלמות הזיכרון, שזה הרמזים הנ"ל, שהם מבחינת אדם ומקום וזמן, כי לכל אחד, בכל מקום, בכל זמן, יש כל הזמן רמזים שקדוש ברוך הוא מרמז, ובכל מה שעובר עליו, להתקרב אליו.
וזה האדם במקום וזמן, שחיינו וקיימנו והגיענו. שחיינו זאת אומרת האדם שגדרו חי מדבר, והוא עיקר החיות של כל העולם, כמו שכתוב, היה אדם לנפש חיה, שהוא החיות של העולם, וכמו שפירש רש"י, אף בהמה נקרא נפש חיה. אז למה, והיה אדם לנפש חיה? זה של חיה, חיה שבכולן, שנתווסף בו דעה ודיבור. החיות של האדם זה החיות האמיתית, החיות השלמה, שיש בו גם דעה ודיבור, מה שאין בחיות. היינו כאן, כי מאחר שיש בו דעה ודיבור, ויכולים להבין ממנו רמזים לעבודת השם דרך יותר מכולם, שבשביל זה נברא הכל. על כן, הוא העיקר שנקרא בשם נפש חיה, כי זה עיקר החיות של כל העולם. על כן, שחיינו מרמז על פנת האדם, וקיימנו מרמז על המקום, זה הקיום, שומר הקיום שעליו הכל עומדים ומתקיימים, זה המקום, והגיענו לזמן הזה, זה מבחינת הזמן, זה כלל ברכת שחיינו על כל דבר שמברכים לשם דרך שחיינו וקיימנו בעולם עד אותו הזמן הזה, שעד זה יוכל עדיין להבין רמזים להתקרב לשם יתברך, ואז כל דבר שבעולם, בכל מצב, בכל מקום, אדם שזוכה לברכה הזו, לתוכן של הברכה הזו, שחיינו, שהשם חיה אותי וקיימנו והקדוש ברוך הוא מקיים אותי, כלומר מחבר יחד את כל ההפכים, והגיענו לזמן הזה, שגם בזמן הזה בשנייה הזו גם כן הוא רמז לי רמזים לקרב אותו, כפי האדם והמקום והזמן שעומד בו אתה, רק זה עיקר החיות והשמחה שמברכים, לכן הוא מברך שהחיינו וקימל והגענו לזמן הזה, כי חוץ מזה הכל הבל, אמן ואמן. תודה רבה.